בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, בוקר טוב דרור קפח. בוקר טוב בועז, בוקר טוב עם ישראל. ובוקר טוב, שמה טוב, שמה לא בוקר, לילה, אבל בוקר טוב גם לדונלד טראמפ, אתה יודע, סוף סוף ככה שומעים אותו, חוזר, מתחיל לחזור לעצמו, מה שנקרא אחרי המכה שספג, ותרשה לי לומר גם אנחנו, כאן בישראל ספגנו מכה עם בחירתו של ביידן, אני לא יודע איך להגדיר את זה עד כמה המכה, אבל בוודאי, איבדנו ציר חשוב, דלת פתוחה לחלוטין, זאת אומרת, תשמע, שוב אני חוזר ומספר, אני הייתי בבית הלבן, ממש בחדר הסגלגל, ראינו שם את האהבה הזאת הגדולה, אין באמת, אי אפשר אפילו לתאר, זה לא הרגשה ביתית, זה הרגשה יותר מבית, כי פה בבית, אתה יודע, יש כל מיני, שם, one way ticket, כרטיס בכיוון אחד, אהבה לישראל אינסופית, זה דונלד טראמפ, ודונלד טראמפ הזה ש... מדבר לראשונה ככה באופן מלא מאז שהפסיד את הבחירות, הפסיד, נלקחו לו, זה לא משנה בכלל ההגדרה, יש את השורה התחתונה, ולא אומר במפורש, יש בהחלט סיכוי שנתמודד בפעם השלישית, ואנחנו כאן אומרים הלוואי, כן. המכה שהוא ספג זה לא רק מכה לישראל, שזה בהחלט מכה כמו שאתה אומר, כי היה לנו שם באמת חבר אמיתי, זו מכה בכלל לעולם החופשי ולמזרח התיכון בפרט. זאת אומרת, תראה עכשיו מה קורה בחודש האחרון מאז שביידן נכנס, פתאום אתה רואה סעודיה רועדת מפחד, פעם בשבוע סופגים איזה טיל מהחותים בתימן, גם הספינה בבעלות ישראלית שאתמול, פתאום האיראנים מתחילים להרים את הראש, כי הבינו שבא איזה מישהו פייסן כזה, בא איזה מישהו מרכין ראש, זה לא טראמפ שבאמת ככה החזיק אותם מאוד מאוד קצר, ולצערנו כנראה שיהיה לזה מחיר. כנראה שיהיה לזה מחיר, אבל אתה יודע, צריך באמת לומר תודה לטראמפ על כל מה שהוא עשה למען ישראל. ואתה יודע, זה באמת היה מאהבה אמיתית, אתה יודע מה, אפילו מידע שיש לך כאן את המדינה הנורמלית היחידה בפער מכל מה שקורה כאן מסביב, שאיתה צריך לנהל את ההסכמים, את הדיאלוג, את כל הדברים האלה. וראית ששני אנשים האלה יחד, נתניהו וטראמפ, שגם מבינים את החוש העסקי יותר מכולם, נתניהו כל הזמן דיבר על הכלכלי, כלכלי, כלכלי, שעם כלכלה חזקה אתה תנצח את הכל. טראמפ פעל גם כך, זה נכון שהוא הפסיד את הבחירות, הוא הפסיד אותם, כולם אומרים, בגלל הקורונה בשורה התחתונה, ההתנהלות שלו בקורונה הייתה אפילו מביכה, צריך לומר. עשה טעות, לא לבוא עם מסכות, אני לא אשכח את ההסכם, את הסכמי השלום, הסכמי אברהם. היינו בבית הלבן, ואתה רואה, ממש בדשא, היינו על הדשא, כמה מטרים מהשולחן של החתימה, ואתה רואה ממש את כל המכובדים שם יושבים, אתה רואה חצי בלי מסכות, חציים, וכשאני שואל שם העיתונאי מקומי, מה הקטע? אז הוא אומר לי, החצי בלי המסכות זה אנשי טראמפ. כן, טראמפ אין זלזל בקורונה, הוא לא זיהה את זה כמו שנתניהו זיהה את זה כבר מהתחלת הבעייתיות של זה, הוא משלם על זה מחיר, אבל כמו שאמרנו, המחיר הוא מחיר שהרבה אנשים גם כנראה ישלמו, כמו שבתקופת אובמה הרבה אנשים שילמו מחיר בחייהם. כנראה, אני מקווה שלא, אבל ככה זה נראה, ככה זה מסתמן, האיראנים מתחילים להרים את הראש, ביידן מתחיל לשדר מסר פייסני, האנשים שסובבים אותו, והגדולה של טראמפ הייתה שהוא בסך הכל בועז הבדיל מי הטובים ומי הרעים. במקרה של אובמה והמפלגה הדמוקרטית, עשו אותנו כהלא טובים ואת האיראנים הטובים, ולכן הוא איבד את זה. אתה יודע מה, זה לא רק ההבדיל בין הטובים לרעים, זה גם אמר, כי להבדיל, כולם יודעים, גם ביידן יודע מהטובים ומהרעים, רק יש הבדל בהתנהלות שלו, לבין, אתה יודע, גם ללכת עם מה שאתה חושב, לא רק לדבר על זה, וזה השורה התחתונה. תשמע, אני אתמול צייצתי, רגע שלפני שנתחיל את התוכנית, קצת חשוב לי ככה, שנקשקש קצת עם הצופים שלנו, כי אני רואה כאן את כל התגובות, גדעון סער וזה, אז אני אתמול צייצתי בנושא של גדעון סער, כתבתי כך, אני אתנו לי רגע לפתוח את זה, כי אני רואה את זה אונליין, אתם מעלים דברים, אז אנחנו ישר מדברים עליהם, וכתבתי כך בלילה, היום קבע בית המשפט שגדעון סער יישב עם מרנה, מספר 7 של מפלגת העבודה, יישב איתה בכל מקרה, אם בממשלה, אם באופוזיציה, כמובן אם תעבור מפלגת העבודה 7 מנדטים, וכתבתי, אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה, חובה לו, כי הכל נבחר ציבור שיסכים לשבת איתה, ותשמע, אין לי שום דבר אישי נגד גדעון סער, אבל פוליטיקאי ישראלי, ולא משנה שמאל ימין, שלא בא ושם על השולחן ואומר, איתה אני לא יושב, לטעמי צריך להוקיע אותו. זה כן. פגיעה במשפחות שקולות, זה פגיעה בי ובך, פגיעה בכל מה שאנחנו גדלים עליו, פגיעה בכלל במדינת ישראל. ואני לא מצליח להבין את זה,
אגב, העירו לי פה בירות שגם בנט לא אומר שהוא לא יישב איתה, אבל גם אני וגם אתה יודעים שבנט לא יישב איתה. נכון, אבל גם לאמירה יש משמעות, כמו שיש הרבה אנשים שמתנערים. חשוב להם להבהיר שאם בן גביר הם לא יישבו, או שהוא לא יסר, או שנתניהם לא יישבו, בגלל כתב אישום כתב אחר. זה כשל מוסרי. בועז, כאשר אנחנו נותנים לגיטימציה לאחת כזאת, וזה לא מעניין אם היא נפסלה או לא נפסלה, זה לא העניין פה בכלל. העניין הוא שאנחנו יודעים מה דעותיה, זה שהיום היא מנסה קצת להלבין את הדברים שלה, הרי כאשר היא אמרה את הדברים האלה בלי מחסומים, ובלי, נקרא לזה, הכבלים הפוליטיקאים, שהיא אמורה להגיד, אתה יודע, ליישר קו, כדי לא לפגוע גם בקמפיין של מפלגת העבודה, כאשר אנחנו יודעים בתוך תוכה מי היא ומה היא, והאנשים האלה לא מתנערים ממנה. אגב, אני גם לא אוהב את ההבחנה הזאת של מתנערים רק ממנה, למה אחמד טיבי יותר טוב, ורוצים להקים איתו ממשלה, לצורך העניין יאיר לפיד, הם לא יותר טובים, ויש פה כשל מוסרי. מה האנשים האלה מנסים לשדר, אני לא יודע, אבל זה בסוף יהיה באוחריהם, זה יכול להיות טוב כי קצת מוחאים להם כפיים באולפנים, העם בסוף לא אוהב ולא קונה את זה. כן, אני כמובן עושה הבדלה בין יהודים ללא יהודים בעניין הזה, נושא של יאיר לפיד, אבל עדיין אני אומר, אני בהחלט מסכים איתך, האמירה כאן היא המעניינת, וזה באמת מעניין, איך אמרת? מה יגידו, שבית המשפט אישר אותה? למה בית המשפט לא אישר את בן גביר? להבדיל, אני בכלל לא עושה את ההבדלות, בדיוק כמו שאתה אומר, ואותו פסלו, בנט פוסל אותו. בית המשפט גם ברוב של 11-0 אישר את נתניהו, וזה לא מפריע להם לפסול אותו, אז... אז בדיוק, זה העניין, ובהחלט פה בקטע הזה צריך לחשוב קדימה בעניין הזה. טוב, אני רוצה, תשמע, אתמול, אולי נעלה אותו גם היום, בהמשך התוכנית יהיה לנו גם תושב מלבורן שבאוסטרליה, לשמוע מה קורה שם עם הקורונה גם שם, זו מדינה שמביטה לעבר ישראל בקנאה, לחלוטין, אנחנו נשמע מה קורה שם באוסטרליה כרגע, אתה יודע, זה לא מקום עם צפיפות, זה מקום שהיה צריך לפתור את הבעיה הזאת, ואתה תשמע מה קורה שם היום, הבוקר הזה, עכשיו שם זה מן הסתם ערב וכאלה, אבל אנחנו אחר כך נקבל פרטים. אתמול הייתנו בתוכנית גם שוקי קאי, ואנחנו ננסה גם היום לשוחח איתו, אבל חומר שהוא כבר מעביר לי הבוקר, שם זה ערב, אבל העיתונות המקומית בניו זילנד, אותה ניו זילנד שגם לפני כמה ימים, שמענו באחד הרעיונות עם ראש הממשלה, מרימים לו עוד פעם, ניו זילנד, ניו זילנד, ניו זילנד, דרור בצרות. זה מה שהיה לפני חודשיים המודל השוודי, עכשיו זה נהיה המודל ניו זילנדי. כן, המודל של ניו זילנד, ומה זה ניו זילנד? זה אולד, לא ניו. אני חייב לומר לך, הוא נותן לי, מראה לי את הכותרות שם הבוקר, שזה בעצם עכשיו שעת ערב, אבל זה בוקר, police to get involved against suspect isolated, בקיצור הולכים שם, המשטרה כבר יצאה לשטח, לתפוס את מי שמאפר סגר, מאפרי בידוד, הם הולכים לתת אשמות רציניות, בנוסף, יש כאן כותרת עם הפגנה, הפגנה גדולה שאתה רואה עכשיו בניו זילנד, שם אין הפגנות, אתה מבין? עם כל הסיפורים שמספרים פה. הפגנה, קודם כל מי שמפר בידוד שם, ההחלטה היא שהוא נשלח למעצר. בית המשפט שם לא מתערב כמו פה. אתה מבין? פה כן אפשר, אי אפשר שם, מפר בידוד מיד מעצר, לא כנס. וזה אני רואה כותרות עכשיו בניו זילנד. וגם הפגנה, יש הפגנה שם של תושבים, בגלל שהמדינה, כך הם אומרים, לא משתפת את האזרחים, מה קורה, מה באמת קורה בשטח, ומה התוכניות שלה, מה היא רוצה לעשות. אז פה לוקחים דוגמה מניו זילנד, אתה מבין? תראה בוא, אז אני מסרב להתרגש, ולקחת יותר מדי ברצינות את אלה שכל הזמן טועים, שוב ושוב ושוב טועים, ואחרי זה מצפים שאנחנו ניקח בחשבון את הדברים שלהם. אלה שיטיפו לנו במשך חודשים על המודל השוודי, ראינו מה קרה במודל השוודי, עכשיו מודל ניו זילנדי, גם חשוב להבחין שלא כל מדינה זו אותה צורת התנהלות, זאת אומרת אצלנו, כמו שאתה אומר, ההפגנות מותרות, ושם גם מישהו שמפר בידוד אז יכול להיכנס אולי למאסר או דברים כאלה, מה שאצלנו לא. אז זה לא תמיד ההבחנה היא באמת יכולה להיות אותה הבחנה. מה שכן, צריך לקחת בחשבון שגם אי אפשר כל הזמן, כל מה שעושים הממשלה, אז הצד השני הוא הצד הטוב. סוגרים את נתב"ג, למה אתה סוגרר? יש אנשים שרוצים להיכנס. פותחים את נתב"ג, למה אתה פותח? זה מכניס מוטציות. מה שאתה לא עושה, איך שאתה לא תעשה, אתה תמיד תצא לא טוב, וזה יהיה תמיד על ידי אותם אנשים שדקה קודם הציעו לך לעשות את ההפך. עכשיו, ברגע שעשית את מה שהם אמרו, הם מציעים בדיוק את הדבר ההפוך, לכן לא הייתי מתרגש מהם. הממשלה שלנו צריכה לקבל את ההחלטות הנכונות, את ההחלטות המקצועיות, ואני מאמין ומקווה שבעזרת השם עד פסח נהיה בסדר. בעזרת השם, הכל יהיה בסדר. בעזרת השם. מיכל וקנין כותבת, אני צופה יום, יום בחדשות בצרפת, ולא מפסיקים לעלות כתבות על הנס בישראל בזמן שאצלנו. אצלנו, התקשורת מדברת רק דברים רעים. כך כותבת
מיכל וקנין, תמיד תשימו לכם דגש כשאתם כותבים תקשורת, תקשורת השמאל. יש תקשורת, אנחנו לא מדברים דברים רעים כאן בתוכנית. תקשורת במרכאות. או ב-04-04, או בעוד מקומות. אז תקשורת השמאל, תקשורת השמאל, תחברו את זה ביחד כשאתם מדברים על תקשורת. טוב, חברים, הפסקונת קצרה, אחר כך נהיה עם חבר הכנסת אריאל קלנר, ועוד המון המון נושאים מעניינים, באמת על הפרק היום. תוכנית השירה בנינו כאן, דרור. הפסקונת ואנחנו... טוב, ישראל, חזרנו רגע לפני שנהיה עם חבר הכנסת אריאל קלנר, רק אני רואה את הכותרת של הבוקר ראשי, אני תמיד אוהב כותרות כאלה, מפלס הכנרת עלה ביומה האחרונה בחצי סנטים. לא הרבה, לפעמים שניים וזה, אבל תענוג. שנה שעברה לא היה מקום אפילו ישר למים, אתה יורד מהרכב, בום, למים. אתה אפילו לא צריך לצאת עם כפכפים מהרכב, אתה ישר לתוך המים, אבל אתה יודע, לא היו אנשים. כל מה שקרה עם... שמי ברכה, בועז, שמי ברכה. צריך גם שתיגמר כבר הקורונה והכל יהיה בסדר. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, דרור. אז בוקר טוב לך, חבר הכנסת קלנר. תשמע, אנחנו ככה פתחנו כאן ודיברנו לפני כמה דקות, אני ודרור, על העניין הזה שאנחנו שומעים את... חברי הכנסת שמתמודדים, כל מי שחושב שהוא יכול לרשת את ראש הממשלה מיד במקום, והתייחסנו לכך, אתה יודע, בית המשפט לא פסל את מספר 7 כצפוי במפלגת העבודה, וזו אותה אחת שגדעון סער אין לו שום בעיה לשבת איתה. אתה מצליח להבין את זה? מישהו שהיה בשר מבשרכם מוכן לשבת עם אחת שמבחינתה אפשר למחוק אותנו? קודם כל, זה באמת מאכזב מאוד. עצוב מאוד, אבל גם אותו דבר לגבי נפתלי בנט. אגב, בכלל כל הניסיון הזה של להקים ממשלת הסבלות הזאת, סער, בנט, לפיד, זה אין לממשלה הזאת, הם יכולים לספר לנו סיפורים, לפה ועוד הודעה חדשה על מצעים ימניים, ועל רפורמות בכלכלה ובמשפט, ומה שהם לא רוצים בסוף, בלי מרץ, בלי מרב מיכאלי, בלי ליברמן, בלי אבתיסאם מראענה, אין להם קואליציה. המספרים, המתמטיקה פה היא לא מסובכת, זה מתמטיקה של בדידים בכיתה א' ב'. אין להם קואליציה. ולכן, יש פה תרגיל הונאה גדול, של לבוא ולקחת קולות של אנשי ימין, לבוא ולספר כמה הם ימנים ולהשתמש ברקורד ימני לאומי שיש לאנשים האלה, אבל בסוף, לבוא ולרמוס את ההעדפה הגדולה של הרוב המוחץ של הציבור הלאומי, המחנה הלאומי במדינת ישראל שזה נתניהו, ולחבור אל השמאל הקיצוני. וכל אזרח צריך לשאול את עצמו היום, במיוחד אם הוא איש ימין, מי הוא רוצה, א', גם כראש ממשלה, מי יבלום את איראן, מי יביא חיסונים, מי ימשיך להזריק את הכלכלה, האם הממשלת הסבלות הזאת או ממשלה בראשות נתניהו, אבל הוא גם צריך לשאול את עצמו, האם הוא רוצה את מרב מיכאלי שרת חינוך כאן, וניצן הורוביץ שר משפטים כאן. אין בכלל מחלוקת בדברים האלה, זה ברור כל כך, אבל לגבי האפשרויות של הרכבת הממשלה, כמו שאתה מראה אותה מצד שמאל, שאין שום אפשרות אחרת, תגיד לי, מה עם יהדות התורה? אנחנו שומעים את גפני שהתחיל לזגזג, הם מדברים בצורה מלאה על גדעון סער, אז יכול להיות שיש אפשרות. אני לא רואה אפשרות כזאת, אני לא חושב שגם מישהו רואה את האפשרות הזאת, אם... חבר הכנסת גפני רוצה את לפיד כראש ממשלה, ואין התכנות, שוב פעם, עם כל הכבוד לגפני, הוא לא יכול להביא את מספר המנדטים שיחליפו את לפיד. אז אנחנו במשחקים האלה של המספרים, בבדידים, אתה יודע, את הפוליטיקות הקטנות של גפני יכול לעשות, המספרים לא מתחברים. בלי לפיד, בלי ליברמן, בלי ניצן הורוביץ ומרב מיכאלי ואבתיסאם מראענה, אין לגדעון סער, לנפתלי בנט, קואליציה. וכל מי שמצביע לאנשים האלה, חושב להצביע, או לגדעון סער או לנפתלי בנט, וצריך שיקח בחשבון שא' הוא יקבל סבלות כראש ממשלה, את כל הסבלות הזאת, כן, סער בנט, לפי את הרוטציה, מוטציה הזאת, ודבר שני הוא יקבל את ניצן הורוביץ במשרד המשפטים, ואת, איך קוראים לה, ואת מרב מיכאלי כשרת חינוך, ואם זה החלום של אנשי ימין, זה מה שהם רוצים לקבל, אז שיחשבו כמה פעמים, כי לדעתי זה לא החלום שלהם.
חבר הכנסת קלנר, אבל גם אתם קצת משחקים במשחק הזה. למשל, אני שומע חברי כנסת מהליכוד, כולל את ראש הממשלה, שמתנערים מבן גביר כשר. לא שאני אומר שבן גביר צריך להיות שר, אתה יודע, הכל תלוי גם בכוח הפוליטי שהמפלגה שלו תקבל, ולפי זה מספר השרים, אם וכאשר. אבל למה הם מרגישים שהם יכולים להכשיר כל דבר מהרשימה המשותפת, דרך אבתיסאם מראענה, דרך לא פחות גרועות ממנה במפלגת העבודה ובמרץ, אבל אתם מנסים שוב, אתה יודע, כמו שזה כמו מזכיר לי את חיילי צהל, שזורקים עליהם אבנים והם אמורים לענות בפרחים. למה אתם משחקים גם את המשחק הזה? למה אתם לא אומרים, כל מי שמוכן לשבת איתנו תחת תפיסת העולם שלנו, כולל איתמר בן גביר, שאיך אומרים על אבתיסאם מראענה, הוא הוכשר על ידי בית המשפט, יכול לשבת ואתם מתנערים ממנו. אני לא רואה את זה, אנחנו לא מתנערים איתמר בן גביר כחבר בקואליציה, שיש גם של להיות שר, צריך איזשהו קילומטראז' פוליטי מסוים, איזשהו ניסיון, זה לא... כן, אבל לא שללו אותו בגלל לידי ניסיון. רגע, אני לא מצליח להבין. אתם נתתם לאחד בלי שום ניסיון, בלי שום יכולת, להיות ראש ממשלה חליפי, ושר הביטחון. אתה אומר לי, בלי ניסיון, בלי קילומטראז'? אתם נתתם למישהו שאפילו לא תלעלות על ההגה. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. התרגיל ההונאה הזה שהצליח במידה מסוימת, של כחול לבן, שבאו וסיפרו לנו שהם יכולים להביא פה ראש ממשלה, ויש להם פה מנהיגות, וממש משיח על חמור לבן. ואנחנו אמרנו כל הזמן, מי שמצביע לבני גנץ, מצביע לשמאל, כי בני גנץ, המפלגה שלו, במיוחד עם המשותפים שלו, יאיר לפיד שהיה, הם שמאל. ואין להם קואליציה בלי אחמד טיבי. אמרנו וצדקנו ביום אחרי הבחירות, למרות כל ההכחשות לפני, הם הלכו וניסו להקים ממשלה עם אנשים שתומכים באופן מוצהר באויבי המדינה, באופן קבוע וסיסטמטי. אמרנו וצדקנו, ועכשיו האיש הזה שקיבל באמת כמות אדירה של מנדטים, ולא יכולנו בלעדיו, נאלצנו לתת ולהקים את הממשלה הפריטטית הזאת. עכשיו הציבור רוצה לשאול את עצמו, האם הוא רוצה עוד ממשלה פריטטית כזאת? עוד ממשלה פתטית כזאת, שהפעם יש שם איזה משולש של סער, בנט ולפיד, עם מרב מיכאל כשרת חינוך ונשרת רחובית כשר משפטית, אם זה מה שהציבור רוצה, אז אני בטוח שציבור לא רוצה, וציבור אסלו, רוצה ממשלה יציבה ורוצה ממשלה לאומית, ימנית, ואת זה אפשר להציג רק אם אנחנו ננצח את הבחירות האלה בגדול, רק אם נקים ממשלה בראשות הליכוד, בראשות נתניהו, שתמשיך את ההישגים ותשמור על הביטחון, ותזניק את הכלכלה, ותשמור על מימון איראן, ותתמודד גם בזירה הבינלאומית, בכל הבחינות. זאת, אלה אפשרויות. חבר הכנסת קלנר, האפשרויות הן ברורות, אבל שוב אני חוזר למה שאמרתי. איתמר בן גביר לא נפסל על אתכם להיות שר מכיוון שאין לו ניסיון, אלא כי אתם עדיין סוג של ימין מתנצל כזה, סוג הדור הקודם של שנות ה-80-90, נסיכי הליכוד שמנסה כל פעם למצוא חן בעיני עיתון הארץ או בעיני גופים אחרים בשמאל. עד שאתם לא תפסיקו להתנצל, לא כי אני עכשיו מקדם את בן גביר לדרגת שר, זה לא העניין, בן גביר הוא בסך הכל משל, עד שאתם לא תפסיקו להתנצל, אותם אנשים מהימין הערכי במרכאות, או הימין הממלכתי במרכאות, כלל זה שאתה רוצה, ימשיכו לנהל אתכם, אתם עדיין תרקדו לפי החליל שלהם. ברגע שאתם תפסיקו להתנצל, אתה תראה שגם הציבור ירצה את האלה שלא מתנצלים, את אלה שבאו למשול, כי חוסר המשילות הזה בא לידי ביטוי בהמון המון תחומים, עד שלא תפסיקו, אתם לא תעברו את גבול ה-61, ואני מאוד מאוד מקווה שאתם תקבלו את ההחלטה הזאת בצורה נכונה. אני אומר חשוב, אנחנו הימין הלא מתנצל, אנחנו היום נמצאים במקום שבו על דור הליכוד וידו החדש, וגם בכלל, וגם ראש הליכוד, בכלל אנחנו היום לא מתנצלים, חלפו הזמנים האלה של בני בגין ולימור לבנת וכל האנשים האלה, ברוך השם, כבר לא נמצאים אצלנו, הלכו למפלגות שיותר מתאימות להם, שקשורות לאליטה. יש בנושא של דבר בן גביר מחלוקות, גם נפקיות, גם תפיסתיות, זה לא אומר שהוא לא חלק מהקואליציית הימין, אבל זה, כדי לקיים ממשלה, יש פה עוד גם עוד כמה דברים, ומי שמבנה את השרים בסוף זה ראש הממשלה, זה בטח לא אני, ולא, גם לא אף אחד אחר. אז ראש הממשלה הוא זה שימנה, אבל אני חושב חשוב בפער הנוספת לחדד, זה או קואליציית ימין, או שקואליציה בשיתוף השמאל הקיצוני, כי בנט ושר בשביל להיות ראשי ממשלה ליום אחד, הם יהיו מוכנים לתת הכל, והם ייתנו הכל למפלגות קיצוניות כמו מרב מיכאלי, וכמו אבתיסאם מראענה, וכמו מרצ. זו הסכנה הגדולה. אחלה, עכשיו למה? למה שהציבור יאמין למה שאתה אומר עכשיו, למה שהליכוד אומר, כאשר הבנתי שרציתם להחתים את מפלגת הציונות הדתית
על מסמך שחלק מהגוש, וכאשר הם ביקשו שתהיה הדדיות ותחתמו על כך שתהיה רק ממשלת ימין, או שהם יהיו הראשונים או השניים, לא יודע מה הסדר המדויק הזה, היה סירוב. זה קצת מעלה סימני שאלה. אני לא מכיר את הטענה הזאת שבאו להחתים ולא חתמנו, אני לא מכיר את הדבר, מה שאני כן אומר בוודאות, אתה יודע מה, אין שום התכנות שאנחנו נקים ממשלה עם מרץ ועבודה. אין שום התכנות. לא יהיה. זה אפילו לא בשום תרחיש לא מדבר. לא, זה ברור. אבל כן מדובר, ואני כן לא שומע הכחשות, לא שומע הכחשות של בנט וסער, ואני אגב, אני כן רואה את הפוך. גדעון סער אומר, מרב מיכאל היא פרטנרית שלי. נפתלי בנט עם ה-10-11 מנדטים שלו בסקרים, בא ומדבר ומפורש, כל הקמפיין שלו זרח נגד נתניהו. אין לו שום מילה, מילה הוא בקושי מוציא פעם על איזה איסלאם ורל, אבל גם שם הוא לא שולל את הישיבה איתם ביחד, הוא לא שולל את הישיבה עם מרץ ביחד, הוא בכלל לא מנהל נגדם קמפיין. כל מה שמעניין אותו זה לפגוע בנתניהו ולפגוע במנהיג הימין ובראש הליכוד, ולכן אני אומר זו סכנה מאוד גדולה, אני אומר את זה לציבור, סכנה אדירה, יש לו מצליחת תקווה אדירה, יש לו הזדמנות אדירה להקים ממשלת ימין על מלא, באמת ממשלת חלומות, ממשלה שתוכל באמת להתחיל לטפל, ואין כל מיני שיחים מהשמאל ומהמרכז, או כאלה שיגנו על בג"ץ, לדידי, ממשלת חלומות של ימין זה שאיתמר בן גביר שר המשפטים, זה באמת חלומות, כי למה אני אומר את זה? כי אני בכוונה לוקח את זה מהדברים שלך, קלנר, כי אתה אומר, מי שלא רוצה את מרב מיכאלי כשרת חינוך, ואף רוב המדינה לא רוצה. אבל תגיד לי, מה ההבדל בינינו? בוא נשים את הדברים על השולחן. מה ההבדל? בוא ניקח, ממשלת ימין נמצאת כאן המון המון שנים. מה קורה במערכת החינוך? בתפסים, הורי אחד, הורי שניים. מיסיון שנמצא, למשל, חשפנו בתי ספר בירושלים בכל מיני מקומות. ארגונים של בצלם ושוברים שתיקה שמרצים לתלמידים שלנו. אז מה זה משנה מי השר? אצלכם הם נכנסים אותו דבר, הם עושים, ארגוני השמאל עושים בדיוק מה שבא להם. כל מערכת החינוך שלנו בקטע הזה חולה לחלוטין. אז מה זה משנה אם מרב מיכאלי או, לא יודע, או סמוטריץ'? מה זה משנה? קודם כל, אני חושב שזה משנה מאוד. אתה יודע, תמיד אפשר למצוא מחדלים, ויש המון המון מה לתקן, ואנחנו בוודאי שלא כלי לשלמות. אבל, אתה יודע, זה, תמיד באים אליך, כמו שמול מערכת המשפט, באו בטענות כאלה ואחרות, על כך שעשינו, לא עשינו, מספיק או לא מספיק. הגיע אבי ניסנקורן, והבנת בדיוק מה זה ציוק, שמגיע לך אדם שמומחה אג'נדה מולנית, קיצונית, ומתחיל לנהל את המערכת. בשנות ה-90, כשהגיעו היוסף שריד ושולמית אלוני למשרד החינוך, והתחילו לכפות את האג'נדה ואת האינדוקטרינציות האנטי-ציוניות שלהם, עד היום אנחנו יכולים את צורות הפיושים האלה. אז יכול להיות שאנחנו לא תמיד מגשימים את כל החלומות שלנו, ויש הרבה טענות כלפי אנשי הימין, כי הם צריכים גם להתמודד עם... אבל אתה יודע, אתה מזכיר, אתה מזכיר, אתה מזכיר, חבר הכנסת קלנר, סליחה שאני קוטע אותך, אתה מזכיר את, שוב, את ניסנקורן, את הפריטטית וכל הסיפור הזה, זה שוב. זה מוצר שאתם הבאתם אותו לציבור, לא הציבור הביא אותו. הציבור לא רצה את זה. רוב הציבור לא רצה את זה, ותסכים איתי בדבר אחד שעליו אין מחלוקת. לפני הקמת ממשלת הכאילו חירום הזאת, הפתטית הזאת, לפני הקמת הממשלה הזאת, גל ראשון, ראש הממשלה שהתנהל לבד, היה נפלא. כל הטיפול בקורונה היה נפלא. נכנס גנץ, נכנסה כחול לבן, נכנסה הממשלה הזאת, גלגלים, כל הזמן עם מקלות, וראינו לאן הגענו. החליטו על בחירות, שוב ראש הממשלה מתנהל כמעט לבד, כי כבר אף אחד שם לא אכפת לו מכלום, שוב אנחנו מתחילים לצאת וראש הממשלה הביא את החיסונים והכל והכל נראה אחרת. זה הוכיח את עצמו שזאת הייתה טעות להקים את הממשלה הזאת. קודם כל, בדיעבד, יכול להיות שאולי היה סינום בחרת, אבל בעת ההיא של מגפה משתוללת, ומציאות כלכלית בעייתית, ותוצאות בחירות שלו אפשרו לנו להקים, נזכיר להקים ממשלת ימין. אבל לא השתנה כלום. אין תקציב, אין כלום. שום דבר לא השתנה. זה מה שאני אומר, הכל נשאר אותו דבר. יכול הימין לנהל את זה לבד. בא ראש הממשלה, רגע, אני משיב פה קודם. בא ראש הממשלה ואמר, אני מגלה פה אחריות, אני מגלה פה ממלכתיות, אני מגלה פה את השיקול, שם את ישראל באמת לפני הכל, שם את השיקול הלאומי לפני הכל. מקים ממשלה שנותן לכם את חצי המלכות, למרות שלא מגיע להם. אבל בואו נעשה את זה פה ביחד, ונפעל ביחד כנגד המשבר העולמי הזה שאנחנו נמצאים בו. כמובן שאנחנו רואים שהם חסרי אחריות ולא מעניין אותם שום דבר חוץ מהפוליטיקות הקטנות שלהם, כל מה שהם היו ונשארו זה פוליטיקאים קטנים שמנוהלים על ידי יועצים. עכשיו, אנחנו עשינו מה שיכולנו במציאות שהייתה, ועכשיו אנחנו מבקשים את האמון של הציבור.
אל תכניסו אותנו שוב לפלונטר הזה. אל תקימו פה את ממשלת הסבלות הזאת של סער, בנט ולפיד, שעם מרד מיכאלי וניצן הורוביץ, וליברמן כמובן, שישב שם, בעידת הזהות היהודית של מדינת ישראל, ואל תתנו לסיפור הזה לקרות שוב. בואו תנו את הקול שלכם לליכוד, נקים ממשלת ימין גדולה, יציבה. חבר הכנסת קלנר. ההומוגנית, שנוכל לדאוג לציבור ונוכל לדאוג לערכים שלנו, ולשמור על ביטחון ישראל ולהביא חיסונים. חבר הכנסת קלנר, אני איתך לגמרי, באותה עת ההליכה לאחדות הייתה צעד נבון, בסוף זה התברר כשגיאה, אבל אני הולך איתך. אבי ניסנקורן כשר, כשר בודד, לא שר שיש לו רוב בממשלה, עשה במשרד שלו מה שהוא רוצה. נתת דוגמה את יוסי שריד ושולמית, אלוני שגם ממפלגה של חד ספרתית, אתה אומר עשו מה שהם רוצים, ואנחנו עד היום אוכלים את פירות הביושים האלה, וזה עובר כחוט השני לגבי מה שהתחלתי איתך את השיחה לגבי הימין המתנצל, זה שלא מושל. הרי שר החינוך היום הוא מהליכוד. הליכוד מ-2009 בשלטון, זאת אומרת, גם שר בודד הראה לנו ניסן קורן, הראה לנו שולמית אלון, הראה לנו יוסי שריד, שיכול לעשות. אתם לא עושים, אתם כל הזמן מספרים לנו שאתם רוצים רוב של 80, רוב של 90, של 120. זה לא משנה. אם אתם לא פועלים במשילות, בנחישות, ולא מתנצלים, אז כמו שבועז אומר, הכלבים ינבחו והשיירה תעבור. א', אני חושב שהיו שינויים אדירים במדינת ישראל בהרבה מאוד תחומים. במיוחד ראש הממשלה, ששינה את הפרדיגמה לגמרי של משטחים תמורת שלום למציאות אחרת לגמרי, הביא פה הישגים מדיניים אדירים, אנחנו במציאות אחרת לגמרי, הביא פה את העשור הביטחוני השקט ביותר, אנחנו כבר שכחנו מה זה הסיוט הזה של השמאל לנהל פה תהליכים מדיניים וסכנות של עקירת יישובים ואוטובוסים מתפוצצים, כבר שכחנו את הדברים האלה. הייתה פה, היה פה בהרבה מאוד תחומים ממשלת ימין ומדיניות ימנית. מושלם? לא. ברור שהרבה יותר קל זה שהפקידות מלכתחילה היא לטובתך, וכל המערכות המשפט, וכל המערכות, וכל היועצים המשפטיים איתך, ומכשירים לך כל שבט, ורק אומרים לך תחתום, כמו שאמרו לאבי ניסנקורן, מאשר אנחנו, כשאנחנו מגיעים, אנחנו צריכים להתמודד מול כל הבירוקרטיות האלה שנבנו במשך שנים. אז לפעמים אנחנו מתמודדים גם בהצלחה, יותר בהצלחה, לפעמים פחות בהצלחה, אבל המציאות שלנו היא מציאות אחרת לגמרי, מכל הבחינות. עכשיו, מה האלטרנטיבה? לבוא ולתת להם חסים על חוץ? הרי האלטרנטיבה היא, נכון, אנחנו צריכים להשתפר, לא אמרתי שאנחנו בפני השלמות בכל התחומים. בוודאי שלא, אם היינו בימות המשיח, לא היה צריך פתירות, לא היה צריך כלום, היינו כבר באחרית הימים. אנחנו עוד רחוקים משם, אבל אנחנו אומרים שאנחנו מתקדמים צעד אחר צעד באופן אבולוציוני אל הכיוון, בכיוון הנכון, בכיוון הימני הנכון, יש לנו איפה להשתפר, להשתפר. אבל זה לא הסיבה לבוא ולשפוך את האמבטיה עם התינוק, להקים פה ממשלה, להגשים את החלום הקטן של בנט, שיכנס ללשכת ראש הממשלה ליום אחד, ובשביל זה הוא ימכור את הכל, את משרד החינוך, את משרד המשפטים, וייתן ליאיר לפיד גם חלק ניכר מהזמן, להיות ראש ממשלה ולהתנהל פה מול ביידן, ולנהל פה את המשא ומתן על יהודה ושומרון, וגם ועל איראן. אלה השיקולים פה. השיקולים פה הם לא בין משיח, בין דוד לבין המציאות שלנו. המציאות היא, או אנחנו, או ממשלה שהשמאל יהיה בדומיננטי. ושהציבור יבחר. כן. חבר הכנסת אריאל קלנר, אני חייב להגיד לך גם דרור, דיברת על אמונה בחקים, לא חקים, ליכוד, לא ליכוד, או אחרים, על דברים מסוימים, אני חייב להגיד לך שאם יש חבר כנסת שני, בעיניים עצומות מאמין לא ובו, זה חבר הכנסת קלנר, לא אומרים שפחו של דם בפניו, אז אתה יכול לרדת מהקו, אנחנו נמשיך פרגן. אני הייתי רוצה מאוד לראות את חבר הכנסת קלנר גם בממשלה הבאה, ובוודאי, אפילו כשר, איש ראוי, חשוב וגם איכותי מאוד. אז תודה לך, חבר הכנסת אריאל. תודה, חבר הכנסת קלנר. ורק בשורות טובות. תודה, תודה לך. בשורות טובות, אמן. רגע לפני שנצא להפסקה, סמדר גריידי, שהיא לא כותבת גולן, אני לא מסכימה איתך, אתה מדבר כאילו שהיה לנו 61 מנדטים, לא מתאים לך לדבר ככה, הקורונה הייתה בשיאה, רצית בחירות רביעיות, בוודאי שרציתי בחירות רביעיות, טענתי כל הזמן שזו טעות, נתניהו היה מנהל את הכל הרבה יותר טוב כמו שהוא ניהל, בממשלת המעבר לפני הקמת הממשלה האחרונה, היינו מתנהלים פי 100 יותר טוב, וזה גם הוכח. אני מהיום הראשון, עוד לפני הקמת הממשלה הזאת עם גנץ, אמרתי שזו טעות, נלחמתי על כך, צעקתי, אמרתי, וזה הוכח. בוודאי שרציתי בחירות רביעיות, עובדתית, אנחנו בבחירות רביעיות, בתוך הקורונה, קצת נדחה. זה היה צריך לקרות כבר מזמן, אסור היה לתת לחבר'ה האלה בכלל לקבל במה לרגע, והם עשו לנו כאן המון נזקים. השנה האחרונה, תסכים איתי דרור בחצי מילה, המון המון נזקים. מה שעשה ניסנקורן, מה שעשו ברכת המשפט, השנה הזאת אכלנו קש מהם,
כולל כל הפגיעה בציבור הישראלי, עם כל הסיפור שלהם בקורונה כדי להכשיל את נתניהו. פגעו בעם ישראל. אמת בועז, אבל גם צריך לזכור שאז באותו רגע זה היה הצורך השעה. גם כחול לבן כבר ניסו לכוון למשל 61 כולל המשותפת. נתניהו שוב בצורה מקיאווליסטית מבריקה פירק אותם. תזכור שרצו את מאיר כהן ליו"ר הכנסת, והרבה דברים היו משתנים. באנו לבחירות רביעיות קצת שונה. אתה צודק, אין מושלם, נכון? כן, אז מדר לשאלתך, כן, רציתי בחירות רביעיות. אני מוכן גם ל-200 בחירות, ואני לא מגזים, עד שתקום ממשלת ימין שתפל בכל המצב, ולא לתת פתחון ומקום, ולפתוח את הדלת לכאלה שהורסים אותנו, ותראו מה קורה כאן בהמון המון דברים ואירועים. אז אנחנו יוצאים להפסקונת קצרה אחרי הרזרת שלנו, ועוד המון המון דברים מעניינים. בוקר טוב, ישראל, חזרנו, ובוקר טוב ליערה זרת שלנו. בוקר טוב, יערה. בוקר טוב, ג'ימס. בוקר טוב, איזה כיף לי. תמיד, היא מתעוררת כבר בארבע, נראה לי. תמיד, ערנית כל כך, אני עוד לא התעוררתי. זאת יערה. יערה יקרה, תקשיבי, אני ככה, אני אשאל אותך בצורה כזאת. את מכירה את זה שיש, למשל, אימורים בכדורגל? יש אימורים בהרבה תחומים, אנשים מאמרים, כל מיני סוכנות אימורים וזה. אבל יש כאלה שנגיד אוהדים את הקבוצה שלהם, סתם, נגיד אוהד ביתר ירושלים. לא משנה אפילו אם הוא ישחק עכשיו מול, אני יודע, אייאקס או מול ברצלונה, הוא ישים ביתר ירושלים, אוהד ביתר ירושלים, באימורים הוא ישים ביתר. יש כאלה, זה לא מעניין, אתם מאמינים בקבוצה שלהם עד הסוף. כן. אבל זה לא ככה מול בגץ, נכון? כשבגץ, כשיש דיון על לפסול אנשים ששונאים את ישראל, שבעד להחריב אותנו, אפס אימורים. שזה, שבעד בגץ, עם בגץ, כאילו שהוא יפסול. כולם בטוחים מראש שזה לא יקרה. השאלה איך בגץ מאמרים במשחק שלהם, זו השאלה. כי הם, אתה יודע, בגץ זה חלק מהמשחק הפוליטי. כמה הם שמים בכרטיס? כן, כמה הם שמים בכרטיס, אבל הם עוד מאמינים שהם יכולים גם לקחת את הכרטיס ולקרוע אותו בבוא היום. זה נכון, זה נכון. אבל תשמע, מה שהיה אתמול זה... קודם כל, אני מופתע, אתם לא מופתעים, אני לא מופתע, התוספים לא מופתעים, אף אחד לא מופתע, ידענו מה בגץ יחליט. אבל אתה יודע, מינץ שם, שופט מינץ, עשה להם קצת, הקץ את השופטים שם, דיבר על מסה קריטית כהתרלה לדברים שאמרו לכסיף, לחבר כסף כסיף בזמנו שרץ, שכמובן אין דבר כזה מסה קריטית בחוק. ובסופו של דבר, שופט מינץ מתאר שם יפה, הוא מתייחס לסעיף, בתוך סעיף 7א, שמדבר על שאלת קיומה של המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית, וחשוב להגיד שבתוך החוק מדובר גם ההתבטאויות, כלומר, מי שלא, זה לא היה ברור עד הסוף, חוק היסוד מדבר גם על התבטאויות, לא רק על מעשים. אגב, מי שתיקן, מי שהוביל את תיקון החוק, מי שחתום על תיקון החוק, הוא חבר כנסת עודד פורר. אותו עודד פורר שמפלגתו לא נכחה בהצבעה על פסילת אבתיסאם מראענה בכנסת לפני שבוע וחצי. כן, גם הליכוד לא נכחו. זה קורה, לא, הליכוד לא נכחו בעניין של הרשימה המשותפת. באבתיסאם מראענה הליכוד נכחו וקרעי הבין את הסיפור הזה. אבל, כן, אבל יכול להיות שעודד פורר היום מתנגד לתיקון הזה, כמו שליברמן פתאום מתנגד לחוק הלאום, אז לכי תדעי. לא יכול להיות, הוא מתנגד, אם הוא עובד עם ליברמן והוא חי תחתיו. פליק פלאק אז... מדהים, אני אתמול עליתי אצל בועז השידור ודיברתי על הדבר הזה שליברמן מצטער על חוק הלאום, ולא ידעתי כמה זה עמוק, כי הראו אתמול, עלה אתמול רצח עכשיו קטע ברשתות של ליברמן, באותו אולפן יושב אצל רינה מצליח, ואומר שהוא בעד, צריך להוביל את חוק הלאום, ומי שלא מתנגד לחוק הלאום זה מפלגות אנטי-ציוניות וכהנה וכהנה. זה פשוט הפליק-פלק של האיש הזה, זה צוקר ההפוך, אני כבר לא יודעת... זה כבר חובבנות, אתה יודעת, זה כבר חובבנות, זה כבר לא... באמת ברצינות, יש גם בפוליטיקה, פוליטיקה זה פוליטיקה, אתה משקר את הציבור כל הזמן, זה חלק מהמשחק, אבל יש שקר ויש שקר, זו חובבנות, זה כבר... מייאש לראות את ה... אתם יודעים מה? זה טמטום פוליטי. כן, אבל הפליק פלק הזה שהוא עושה, הצוקר, הכולל בורג באוויר שהוא עושה, זה בדיוק ההוכחה הכי ניצחת לכך
שהוא הפך להיות חלק מגוש השמאל, כי אם יש משהו שמאפיין את השמאל, זה הפליק פלקים, הנדיה קומנצ'י הזאת. כל הזמן מסבירים לך, זה לא אותו דבר, זה כן אותו דבר. מתהפכים פה, מתהפכים שם, כמו שהשופט מינץ, יערה אמרה ובצדק, הטריל את בית המשפט העליון, כי בית המשפט העליון, באותם נימוקים הרי פסל את בנארי ומרזל. לכן הוא הטריל אותם, אבל כמו שאנחנו מכירים את הפליק פלקים שלהם, הם תמיד נוחתים על הרגליים בסוף, ועד שמישהו שם לא ינער את הקורה, כנראה שאנחנו לא נתעורר לזה. אבל יערה, אני רוצה רגע משהו חשוב להגיד, שהבקשה פסילה הייתה על פי סעיף 7 א' לחוק יסוד הכנסת, כלומר שלילה של מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית, וזה אולי במשרין מההתבטאויות שלה היה אולי קשה למצוא. אבל היו צריכים בכלל לנסות לפסול אותה על גזענות, כל מה שמדברת על יהודים, על פושעי מלחמה, על תושבי זיכרון, אולי שם בן גביר המשפטן הדגול טעה. תראה, הסיפור אני אגיד לך ככה, מי צריך לפסול אותה? אני חושבת מתאר את זה יפה גם בדברים שהוא כותב, הוא מתאר את זה מאוד יפה, כי הוא אומר בעצמו שהסיפור הזה של הריסת זיכרון יעקב, כן, היא אומרת, תרחיש, אם הייתי יוזם את תסריט אפוקליפסי, הייתי משמידה את זיכרון יעקב, והיא אומרת להחזיר את היהודים לפולניה וארצות הברית, אז מינץ מתאר יפה בתוך, בתוך ההסברים שלו, איך הדבר הזה מתייחס לאי הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הוא מתאר את זה מאוד יפה, הוא אפילו משווה שם לפורים, כן, חג הפורים, שניסו להשמיד את העם היהודי וכו'. עכשיו, תסתכלו על הדברים שמינץ כותב, זה באמת מדהים, הוא אומר, קשה בעיניי לקבל מצב שבו יינתן כרטיס כניסה לבית הנבחרים למי שמייחל לגירושם של יהודים, וזה ממש זה. בן גביר התראיין בשבועות האחרונים ואמר, אם אני הייתי כותב שצריך להרוס את אום אל-פחם, אני לא הייתי נשאר אפילו דקה מועמד בכנסת, הייתי נפסל על ידי בג"ץ, על ידי הוועדה בכנסת וכו'. והוא צודק. אם זה היה הפוך, אם היה פה חבר כנסת מהימין שאומר שצריך להרוס איזשהו יישוב ערבי, אז השיח היה אחרת לגמרי. למה אתה הולך רחוק? הבן ארי על הרבה פחות מזה וגם על כלום בעצם, הטיסו אותו. יפה, זה על בן ארי. אתה יודע, הדברים שאמרו על בן ארי, ליבוי יצרים וחרחור הריבה ומדענים, עד כדי ביזוי שיטתי וכו' וכו', מתן לגיטימציה לשיח גזעני כשיח לגיטימי, כל הדברים האלה, מה, הם לא חלים על מרנה? מה, אנחנו לא רואים את זה בהתבטאויות של מרנה? העניין הוא, המרכזי, לדעתי, בג"ץ, הוא פגע בעיקר במפלגת העבודה. כלומר, מי שישלם את המחיר זה מפלגת העבודה והשמאל בישראל, בגלל שבג"ץ כל כך מורב בפוליטיקה הישראלית, ובתוכה מנדלבליט, הרי מנדלבליט, אני מזכירה לכם, מנדלבליט הגן על, הפטסים מרנה, כן, הוא היה בעד השמירה עליה של תרוץ, אבל הוא יצא בזמנו נגד בן ארי, כלומר, במקרים האלה בג"ץ הלך עם היועץ המשפטי לממשלה יד ביד, אותה דעה, ביחד הם הלכו. בזמנו מנדלבליט אמר על בן ארי, הסתה לגזענות כמטרה הדומיננטי וכו'. כלומר, הסיפור הבאמת הגדול שבג"ץ פה לוקח עוד פעם, שוב, אנחנו רואים חלק במשחק הדמוקרטיה בבחירות האלה מלא מלא, וזה משחק, בסופו של דבר זה משחק לרעתם, כי זה באמת המורשת של מפלגת העבודה. עכשיו, אני רוצה לצלחת עוד נקודה על מנדלבליט, כולם מדברים על ועדת החריגים, ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה. עושים פה דה-לגיטימציה לחברה החרדית ולחברי הכנסת החרדים בימיים האחרונים. אתמול בערב התפרסם שמנדלבליט, היועץ המשפטי מנדלבליט ועוד גורמים וכל, אתם יודעים איך זה, גורמים, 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 כל הזמן יש להם גורמים. כן. בודקים כשלים בהתנהלות ועדת החריגים. עכשיו, תשמעו, הלכתי ובדקתי את העניין. הרי מנדלבליט יכל לשלוח נציג שלו לוועדת החריגים. הוא יכל, הוא לא עשה את זה. כחול לבן התעקשו שיהיה נציג של משרד הקליטה ונציג של משרד התפוצות וכמובן נציג של משרד החוץ. למה כחול לבן, שאתמול הרימו את הראש והתחילו ככה, בני גנץ התחיל להתנפח, למה החבר'ה האלה לא ביקשו נציג של משרד המשפטים? הרי יש בוועדה הזו, אתמול התראיין שלא אדלר אצלנו בערוץ 20, אבל יש 70 נציגים בוועדה. זה 70 נציגים בוועדה. למה לא שלחו נציג של משרד המשפטים ליועץ משפטי? עכשיו מנדלבליט נזכר לבדוק את העניין הזה, ולאן זה לוקח אותי? זה לוקח אותי למקום הזה, שעוד פעם מנדלבליט הולך עם התקשורת, ועם מחנה רק לא ביבי, יד ביד, תשימו לב, זה הקמפיין עכשיו של כחול לבן ושל גדעון סער ושל ליברמן ושל יאיר לפיד, זה הקמפיין שלהם. התקשורת, מנדלבליט ומחנה רק לא ביבי הולכים יד ביד, אחד מעדה את השני, אחד מגבה את השני, אחד מרים את השני. זה פשוט מדהים לראות את זה כל פעם מחדש. מנדלבליט פתאום נזכר לבדוק את ועדת החריגים, למה זה נחת נציג? נכון, אבל ממשלת ישראל
יערה, ממשלת ישראל צריכה להגיד, לבוא להגיד לו, סליחה, עם כל הכבוד, מי אתה שתבוא לבדוק? אתה לא יכול להתחיל לבדוק, אתה לא יכול להתחיל לבוא לבדוק אם אין איזושהי תלונה, או אין איזשהו, נקרא לזה איזשהו אקדח מעשן של חשד לעבירה פלילית. הוא לא יכול לבדוק, הוא לא מבקר המדינה. יש מבקר מדינה שאמור לבדוק את הדברים האלה. אבל עובדה דרור שהוא יכול. יש ציבור, עובדה שהוא יכול, כי נבחרי הציבור שלנו מרכינים ראש. דגים. להגיד לו, מי אתה שתבדוק? קודם כל, לא משמעי, סליחה שאני אומר את זה ככה. קודם כל להוציא כותרת בארץ שהוא בודק, הוא תמיד יכול. הנה הוא הצליח, יכול, יכול גם יכול. תראו, זה לא מעניין. הרי מה שקורה, כל הזמן אומרים, הוועדות פוליטיות, ועדות פוליטיות, ועדות פוליטיות. ועדת החריגים, כולה, הם אנשי מקצוע. זאת אומרת, בראש הוועדה זה נכון שמי שאחראי לוועדה זה שר, אבל מי שעומד בראש הוועדה זה איש מקצוע. משנה למנכ״ל, משרד התחבורה זה איש מקצוע. כל הוועדה זה אנשי מקצוע, זה לא נבחרי ציבור. אז עכשיו מה אתם אומרים שזה ועדה פוליטית? אתם כל הזמן מדברים על אנשי מקצוע. אז עכשיו האנשי מקצוע שהם מצד הלא נכון של המפה, או שקשורים, אני לא יודעת מה הצד שלהם, אבל קשורים למשרדים, שבצד הזה של המפה זה לא בסדר, זה פשוט פייק ניוז, נבחרי ציבור. היום האזרח הפשוט שמרים טלפון לנבחר ציבור, אני חותמת לכם, אני לא בודקת אפילו. הראשונים שהרימו את הטלפון והסיוע זה החברי כנסת החרדים. איך אני יודעת? כי אני כל הזמן, כשאני נמצאת בכנסת, ואני שומעת חברי כנסת, עזרתי להוא ועזרתי להוא, והוא עונה והוא עונה, הם לא מכירים את האנשים שהם עוזרים להם, הם לא יודעים אם הם חרדים או חילונים, הם לא יודעים אם הם דתיים או, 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 או שמאלנים או ימנים, הם לא יודעים, הם מסייעים. זה התפקיד של חבר כנסת. הציבור שולח אותו כדי שהוא יסייע גם בדברים הקטנים וגם בדברים הגדולים. אז אתמול... שוב הפליק פלאג. זה שוב הפליק פלאג שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. הרי כל הזמן יש טענות שנבחרי הציבור מנותקים מהעם, אבל פתאום כשהם עוזרים לעם, אז גם אז הם לא בסדר. טוב, יערה, זרד יקירתנו, הקונטרול עושה לי ב... רק שתבינו כמה זה מגוחך. הסיכום של דרור עכשיו, במילה. תבינו כמה זה מגוחך. כן, אני אגב, לפני שאנחנו מסיימים את השעה הזאת ויוצאים למבזק וזה, בזמן שאתם ככה, עכשיו אני בדיוק כותב ככה, מעלה פוסט אצלי בפייסבוק, יערה, את מוזמנת לעקוב, יערה זרד היא הפרשנות הפוליטית הטובה ביותר בפאר. זה מה שאני מעלה עכשיו. קל. אז אנחנו, תודה רבה, יערה זרד. תודה, יום טוב, חברים, תודה. יום טוב, אנחנו נצא להפסקונת מבזק במיד השעה השנייה. ישראל, חזרנו, אנחנו כאן עם תוכנית הבוקר, שעה שנייה, בוקר טוב ישראל של ערוץ 20. אתה ראית את הדריסה שהייתה בירושלים, אנחנו נדבר עליה אחר כך, יש לי פה איזה נהג מסעית שיש לו תובנה בעניין הזה. אבל הזכרנו מוקדם יותר את ניו זילנד, אוסטרליה, חיים שמול, תושב מלבורן, אוסטרליה, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, קצר. או ערב, מה שעה אצלכם? לפנות ערב. בדיוק, לפנות ערב. אז... קידמת בחצי שעה. כן, בסדר. תשמע, השמאל בישראל... רק שנייה, בועז, אני אכניס את הטלוויזיה, רק שנייה. כן, אבל למה לא? בשידור חי, בוא נעשה גם טוסט על הבוקר עם גבינה, זה הולך טוב. אם אתה עוזר, ברביקיו מוכן. כן, טוב. חיים, תשמע, אנחנו ככה פתחנו כאן את התוכנית, דיברנו על מה שאומרים ככה בשמאל, תסתכלו על ניו זילנד, תסתכלו על זה. ומסתבר שכל התמונה הפוכה, שמעת אתמול כאן את הרעיון עם שוקי קיין מניו זילנד שאומר אצלנו סגרים ובלגן, בוא ספר לי מה קורה אצלכם באוסטרליה. שמעתי בדיוק מה שדיברת, שמעתי, ולכן התקשרתי לך, שרחתי לך את ההערה. קדימה, כן, בוא תספר לנו מה קורה שם. לגבי, תשמע, אני מאזין כמעט בכל תוכנית שלך, לא רק שלך, בכלל ערוץ 20. ואני שומע מדי פעם כל מיני הערות מכל מיני, נניח עם בן כספית שמדבר עם אינון. הוא מדבר והוא מאיר הערות שהוא שומע מכל מיני אנשים ללא שום ידיעה מהשטח ממש. ואינון, לצערי, לא כל כך מתבטא. אוסטרליה, ניו זילנד, מה לא בלתי? חיים, אני שואל מה קורה באוסטרליה, לא מה קורה אצל בן כספית. בוא תספר לנו מה קורה אצלכם. אוקיי, תשמע, כרגע אין סגר, כמעט ואין הגבלות, אנחנו מותר הכל, אבל עד לפני איזה שבועיים בערך, נכון מלכה? כן. לפני שבועיים, התגלו פה
19 מקרים של, למעשה באותו מקום, מיד הוטל סגר, אבל לא סגר קקמקי כמו שמכירים בארץ, סגר ממש, סגר מוחלט, אין בתי ספר, אסור היה לך להארח אנשים או להתארח, זה מה שאסור היה להתפגש ברחוב עם יותר מבן אדם אחד, על הפגנות, אין מה, אנשים מדברים, אני אומר לך, אין ולא היו פה הפגנות. לפני איזה 3 חודשים היה ניסיון במרכז העיר של, כמה היו שם במרכז? 50, 100 אנשים ניסו ותכף מיד פיזרו אותם. מיד, לא כמו בארץ עם כל מיני, מיד פיזרו אותם. וזה היה הניסיון היחיד לארגן הפגנה. כאן אין דבר כזה של, ההפגנה היא נשמת אפה של הדמוקרטיה. זה איזו המצאה של מנדלבליט וכל אלה. אין דבר כזה. יש דברים יותר חשובים מההפגנה. איך מרשים לאנשים להפגין, להקים עיר בתור עיר, בתוך רחוב מול משרד ראש הממשלה? איך? אין דבר כזה, אתה יודע. כן, אבל בוא, אנחנו עכשיו, חיים, לא מחפשים את הפרשנות, אלא רוצים לדעת מה קורה באוסטרליה. אז באוסטרליה גם כן מדינה ש... אם מגלים מקרים, אתה מספר לנו עכשיו, אני מבין בוויקטוריה, מיד סגר לשבוע, שבועיים, סגר הרמטי, וגם שם אני מבין שמסתכלים על ישראל. מסתכלים על ישראל, אבל לא מסתכלים על הנקודה הזאת, מסתכלים למה כאן אין חיסונים, התחילו כבר עם החיסונים. השבוע התחילו עם החיסונים. עד עכשיו, אבל מה זה עם החיסונים? כמו אמר, אתה יודע, יש עדיפויות. אז מהבחינה הזאת, אנשים חושבים שהנה, יהיו חיסונים ואנחנו לא נצטרך להיכנס לסגרים. אז מהבחינה הזאת, הם מקנאים במה שקורה בארץ, מהבחינה הזאת שיש חיסונים לכל מי שדורש. אז את זה מגלים, ועל זה מדברים, מדברים גם בטלוויזיה, לא רק בעיתונים ולא רק בכל אמצעי התקשורת, משפחים את ישראל על רמת החיסונים ועל ביצוע של, ועל הביצוע של החיסונים. לא מדברים על אנשים שלא רוצים להתחסן. גם כאן... אז בעצם מה שאתה אומר, חיים, רק בשביל שנבין את הנקודה ונסיים איתם כדי להבין, מגלים מקרים אצלכם, אז זה מיד סגר, נכון? זה בעצם מה שאתה אומר, זה עובד לפי מקרים? אפילו על מקרים בודדים. אפילו על מקרים בודדים. כאן אין תחלואה בכלל. בכלל. למה? בגלל אותו סגר שלפני כמה חודשים, 3 או 4 חודשים, לא היה בית ספר. לגמרי לא. רק בזום. כמה חודשים זה היה סגור? כן. טוב, חיים שמול, אוסטרליה. תודה רבה. אנחנו באמת מודים לך על הדברים. תודה לך, ואחר הצהריים טובים שם לכם, לקראת ערב באוסטרליה, במלבורן. תודה רבה. אז אתה שומע, אין לימודים, סגרים, זה, וגם קודם העלו תמונות שלא קשורות לאוסטרליה, אבל זה מגיע מניו זילנד. בואו תראו לנו שוב את התמונות האלה מניו זילנד. אני רוצה שתראה את דרור את הדברים האלה. שם אנחנו מדברים על, זו הפגנה. הפגנה של תושבים בניו זילנד, הם מפגינים נגד הממשלה. למה? כי הם רוצים לדעת מה תוכנית הממשלה בנושא הקורונה. מדוע, תשימו את התמונות בבקשה על פריים האלה. הם רוצים לדעת מה קורה עם הנושא של הקורונה, הממשלה לא נותנת להם תשובות, מה התוכניות, מה עושים. מספרים לנו, שמעת גם את, אנחנו מכירים את זה גם משוקי, ואנחנו שומעים את זה גם מהתושבים בניו זילנד. כל הקשקושים כאן בארץ, בואו נסתכל על ניו זילנד, אז הנה ניו זילנד, התושבים שם רוצים תשובות מהממשלה, כל שניה מכניסים אותם לסגר. זה בלוף אחד גדול מה שמספרים כאן, תקחו דוגמה מניו זילנד, כי ניו זילנד קנאה, מה זה קנאה בישראל? כל הזמן כותרות על ישראל, אני רואה את זה כל הזמן, אני עוקב שם אחר הדיווחים, כי שולחים לנו צופים שלנו שאומרים, על מה אתם מדברים, אומרים לנו הצופים? על מה אתם מדברים? עלינו בניו זילנד? אנחנו מקנאים בישראל, איזה בלגן הולך אצלנו? וזה דרור מה שקורה שם. זה מדהים איך זה שתמיד הדשא של השכן ירוק יותר. לא משנה מה, תמיד יהיו תלונות. נכון, ישראל לא מושלמת, אבל עדיין ישראל במכלול. במצב הרבה הרבה יותר טוב מרוב מדינות העולם. יש יתרונות וחסרונות לשיטת הממשל שלנו, יש יתרונות וחסרונות לשיטת הממשל של הניו זילנדים, בטוח שגם שם יש את הקשיים שלהם. אנחנו פשוט אוהבים תמיד להסתכל על אחרים ולהגיד למה להם יש ולנו אין. זה לא המצב. גם באוסטרליה היה שם סגר, כמו שאמר מקודם המרואיין, של קרוב לחצי שנה.
אצלנו סגר של שבועיים פה, אנשים מתחילים לבכות, חופש התנועה, סבתא שלי, אמא שלי, דודה שלי, שם, ואני מדבר איתך על מדינה הרבה יותר גדולה מישראל, זאת אומרת, שם באמת סגר זה סגר, הדברים האלה מתנהלים בצורה לא הכי נעימה, אבל אתה יודע, עם ישראל, עוד מיציאת מצרים, תמיד היה לו תלונות, נסתדר. אז בוא נלמד, אתה מבין, המפגינים בבלפור, אם רוצים ללמד אותם מניו זילנד, תסתכלו גם פה בלי מסכות בהפגנה. אז זה דומה, אתה מבין? אז, ומזה רוצים לקחת דוגמה, זה פשוט מדהים לראות את השמאל הזה, ואתה יודע, כל פעם שזורקים איזו מדינה, לקחת ממנה דוגמה, אגב, גם בנט, גם כל מי שמקשקש בתחומים האלה, כל פעם שזורקים איזו מדינה, אנחנו מיד מקבלים הודעות מ... אתה יודע, מישראלים שחיים שם ושולחים ומראים לנו את הדברים, אנחנו מדברים עם דוקטור קארו שנמצא באופן קבוע, חי בלונדון, הוא מספר לך מה קורה שם, תקשיב, זה מטורף לחלוטין, ועל מה אנחנו מדברים? לונדון אגב, שביולי תתחיל להתחסן, שמענו את בוריס ג'ונסון, את ראש הממשלה שם בעניין הזה, אנחנו נשכח ביולי שהייתה כנראה קורונה. אנחנו ביולי נקבל חיסון שני. אתה יודע... חיסון שלישי, אתה מנה שני, אתה מתכוון לך פעם השנייה. כן, תנגל השנייה. מתחסן פעם נוספת, אם בכלל, אם צריך. אתה יודע... לא ברור, כן. דבר אחד ששוכחים, שגם בניו זילנד וגם באוסטרליה, וגם בהרבה מדינות דמוקרטיות אפילו, אגב, לא בכך המדינות הלא דמוקרטיות, אין שם איזה מנדלבליט שימנע ממך לעשות את זה, או איזה יפעת שאשא ביטון שתפתח את חדרי הכושר, או אלה שיתקעו מקלות בגלגלים, ואחרי זה יגידו לך, בוא נע, למה אתה לא נוסע? כי תקענו לך מקלות בגלגלים. שם אין את הדברים האלה. שם המדינה יכולה להתנהל, שם סגר זה סגר, שמעת מה אותו מרואן אמר, אין שם את הדברים האלה של חצי כן, חצי לא, וכמו שזה נראה. לכן גם המצב שם אולי מבחינת תחלואה הוא יותר נמוך מישראל, אבל מבחינת חיסונים, שזה בסופו של דבר המשתנה, הדבר הכי חשוב, כי אני מאמין שלאחר חיסונים גם התחלואה מן הסתם תרד, יהיה הרבה יותר טוב. יהיה הרבה יותר טוב, על רקע ההפגנה בניו זילנד, שמהם יש כאלה בשמאל, וגם כמה פוליטיקאים קטנים שאומרים שניקח ממנה דוגמה, אז על הרקע הזה של התמונות שכבר לא ברקע, אנחנו נצא להפסקה, ומיד מיד נשוב עם עוד נושאים מעניינים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, דרור, תשמע, יש נושא שבאמת חשוב לדבר עליו, וזה גם בעניין של מודעות, הרבה ישראלים לא יודעים. קודם כל, היום החל חודש המודעות לסרטן, בנושא של סרטן מעי הגס, כל הנושא הזה, ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור אברהם קוטן, אונקולוג בכיר, יושב ראש האגודה למלחמה בסרטן, בהתנדבות, בוקר טוב. בוקר טוב. אז הבוקר מתחיל חודש מודעות סרטן מעי הגס. אולי קודם כל ככה בכללית להסביר לאנשים במה מדובר? ובכן, מדובר במחלה ממארת שהיא שכיחה בארץ ובעולם המערבי. היא נמצאת במקום שני לאחר סרטן השד בנשים, במקום שני בגברים יהודים אחרי סרטן ההרמונית, בגברים ערבים אחרי סרטן הריאות. מובחנים... כ-3,395 חולים חדשים, מספר גדול. בכל שנה? סרטן, כן, כ-3,000 בשנה, מאובחנים כל שנה, כן, זה מספר גדול. הבשורה הטובה היא שהאגודה למלחמה בסרטן בשנת 2005, ביחד עם משרד הבריאות, החלה בפעילות להכניס את בדיקת הדם הסמוי בצורה כ... סקר חובה החל מגיל 50, ואת התוצאות אנחנו רואים לפנינו, בעוד שבשנת 2000 בערך 20% מהחולים, רק 20% הובחנו כשמחלתם בשלב מוקדם, נכון להיום 40%, קרי כפול מזה, מובחנים כשמחלתם בשלב מוקדם עם סיכוי גבוה ביותר לריפוי. זאת הבשורה הטובה. ולכן חשוב לבצע את סיכת בדיקת הדם הסמוי, ולכן יוצאת העדה עם חודש המודעות לסרטן המעי הגס, להגביר את המודעות בציבור, לבצע את הבדיקה החל מגיל 50, יש הנחיות לקבוצות סיכון. וחשוב עוד דבר נוסף, למדנו, נצלו פחות שמח, שכ-30% מהחולים, מהאנשים, סליחה, נקרא להם אנשים, עוד לא חולים, שביצעו בדיקת דם סמוי והייתה בדיקה חיובית, לא המשיכו בבירור מסיבות כלשהן, לא הלכו לבצע קולונוסקופיה, וככל שלא מבצעים את הבדיקה, אחוז החולים בין קרב אותם אנשים שהבדיקה הייתה חיובית ולא ביצעו את הבדיקה, שנתגלים בסופו של דבר כסובלים מסרטן מעי גס, הולך וגולל, וכתוצאה מכך עלולה לגדול התמותה. אבל בדיקת הדם היא לא מספיקה.
כבדיקת סקר. למה אני אומר את זה? כי אתה יודע, אני בן 51, ולי כבר לפני שנתיים, שלוש, כל פעם הרופאה חופרת לי, רופאת המשפחה, אתה חייב לעשות את הבדיקה הזאת, כולם צריכים לעבור את זה, בוודאי בגיל הזה, ואז לשתול, וגם בבדיקה עצמה אני מבין, אם עוברים אותה, לא הבדיקה דם, כן? בבדיקה עצמה, אם עוברים אותה, גם אפשר כבר לטפל, אם מוצאים את הפוליפ, עם כל הנושא הזה, תקן אותי אם אני טועה. אבל, אז קודם כל אני רוצה לשאול, אחד, האם בדיקת הדם מספיקה, כי אתה מדבר למשל עם אחד כמוני שהוא פחדן רופאים ובדיקות, ואני עוד לא עברתי את הבדיקה הזאת, ואני מחפש איזה פתרון קל, כי בדיקה לא נעימה. אני מסכים שהבדיקה היא לא נעימה ביותר, אבל בדיקה פשוטה, ואנחנו מדברים פה על בדיקת סקר, קרי, אנחנו לוקחים את האוכלוסייה הבריאה, שלא מתלוננת על שום תסמין, ובצורה פשוטה יכולים אז לגלות חלק לא מבוטל מהמקרים. נכון, יש מקרים של מה שנקרא false negative, קרי, הבדיקה תקינה, אבל הבן אדם בכל זאת יש לו משהו. אבל כשאנחנו מדברים על סקר באוכלוסיות גדולות, זו בדיקה שמקובלת בכל העולם המערבי, כבדיקה בחירה, מכיוון שהיא מאפשרת להקטין את התמותה, היא הוכחה. אתה עושה את הבדיקה הזאת, אתה מקטין בקרב האוכלוסייה, אתה מקטין את התמותה מהסרטן הזה. באופן מיידי. ברגע שהתגלה דם סמוי וממשיכים בבירור, קרי, מבצעים קולונוסקופיה, אז יכולים, בדיקת הקולונוסקופיה היא הבדיקה שאיתה, בדיקת הבחירה שאיתה מאבחנים את המחלה. עכשיו, אתה יכול לשאול אותי, ואני מבין, יורד לשורש שאלתך, א', הבדיקה אכן לא כל כך נעימה, אבל כשחושבים על המשמעות, על הקטנת תמותה ועל כך שמגלים את המחלה, כשהיא בשלב נניח של פוליפ שפיר ובעזרת הקולונוסקופ מרחיקים אותה, אפילו ללא ניתוח, זה מראה כמה היא חשובה. אתה שואל אותי, האם יש בדיקה יותר מדויקת? הקולונוסקופיה הזאת הבדיקה המדויקת ביותר. אבל כביצוע, כסקרינינג, יש איתה בעיות, יש גם סיבוכים, יש בעייתיות, לעשות את זה כסקרינינג לאוכלוסייה, לקחת כמה מיליונים ולעשות להם כל שנה את הבדיקה הזו, תחשוב בעצמך, כסקרינינג זה לא ילך. אז זה לא מחייב, אבל לפי מה שאתה אומר, שאם בדיקת הדם יוצאת בסדר, זה לא מחייב שאתה לא, אין לך. זה לא אומר שאין לך, אבל זה מגדיל את הסיכון, את הסיכוי שאין לך. שיש לך. כן, אז מקטין את הסיכון לך שיש לך. עכשיו, הבדיקה הטובה יותר, אבל אם יש למשל גורמי רקע, למשל משפחה עם מחלת, עם מקרים של סרטן מעי גס, או מצבים מסוימים אחרים, או מצבים גנטיים מסוימים, ברור שהבדיקה תהיה קולונוסקופיה. אבל כסקר לאוכלוסייה, נתחיל עם זה, אם אנחנו נגרום לכך שהאוכלוסייה, היום הקומפליינס, ההיענות היא בערך שני שליש מהאוכלוסייה נהנת, הולך ומבצע את הבדיקה, עדיין 30% ומשהו לא עושים את הבדיקה. ולכן חשוב שכולם יעשו, כמו שאנחנו אומרים. כמוני למשל, כן, ואתה בהחלט חשוב לשמוע את זה גם לי ברמה האישית, ואתה יודע מה? אולי זה אפילו יותר מ-30% ואנחנו לא יודעים, אבל אני רוצה לשאול אותך, אמרו לי פעם שיש אפשרות גם לבדיקה בנשיפה, זה משהו שהוא נכון? אתה מכיר את זה? לא, לא, לא לסרטן המעי הגס. אתה מדבר על הליקובקטר לסרטן, לגילוי של חיידק מסוים, שכשהוא קיים צריך לטפל בו, כי אחרת עולה הסיכון לסרטן הקיבה. זה משהו אחר. אין לנו עדיין בדיקת נשיפה. אז במילים אחרות, בואו תעשו את הבדיקה הזאת, כי... אז במילים אחרות, פרופסור קוטן, אתה אומר, בואו תעשו את הבדיקה הזאת, כי כל דבר אחר כך יהיה מסכן חיים והרבה יותר גרוע. אתם צריכים, או בטח לא נעים, זה רק בדיקה שהיא לא נעימה. מה המבוטחים צריכים? לבוא לקופת החולים לבקש בדיקה לגילוי סרטן המעי הגס? זה מה שהם צריכים לעשות? זה נעשה אוטומטית, החל מגיל 50, כבר יפנו אליך. הקופות פונות, רופאי המשפחה פונים, אבל בעיקר לא צריך לחכות שיפנו אליך. כל אחד צריך לחשוב. בוא נאמר ככה, דרור, הם לא פנו אליך, אתה עוד צעיר. הכל בסדר. ברוך השם. פרופסור אברהם קוטן, קודם כל שער כוח באמת על הפעילות שלך, גם ההתנדבות כיושב ראש האגודה למלחמה בסרטן, פעילות חשובה, מצילת חיים, דווקא בשנה כזאת שאנחנו מדברים על קורונה ורואים כמה נלחמים על כל, על חיים של כל אדם, דווקא בתקופה הזאת הנושא החשוב שאתה מעלה, אולי משהו לסיום, שהוא הרבה יותר קשה. משהו לסיום, כן. פרופסור קוטן, רק נסיים במספרים, כמה אנשים נפטרים מהמחלה הזאת בגלל שלא עשו גילוי מוקדם שלה? נגיד כך, תלוי בשלב המחלה. בשלב 4, כשפרש גורות, הסיכוי להבריא קטן.
בשלבים המוקדמים, אם אתה לוקח שלב ללא בלוטות לימפה נגועות, עד 90% יבריאו. אם יש בלוטות נגועות, כ-60% יבריאו. לא, השאלה שלי היא כמה אנשים נפטרו בעקבות כך שהם לא עשו את הגילוי, לא את הבדיקה המוקדמת נקרא לזה. מעל 1,200 אני לא טועה, כן. אני מעריך... זאת אומרת, 1,200 יכלו להישאר בחיים אם היו נבדקים. בשנת 2018 נפטרו המספר המדויק 1,223 חולים. זאת אומרת, מתוך ה-3,000 שהובחנו, החדשים נפטרו, לא אותם מתוך אותם... כמעט חצי. אלף מאתיים, זה יותר משליש, יותר משליש מהחולים. ואתה אומר שהכל נמצא... ואתה אומר שהכל נמצא בבדיקות, לכו להיבדק, בשורת הרגעה. ובוא נגיד ככה, אם אנחנו נגרום לכך ש-100% מהאוכלוסייה יבצע את הבדיקה, אז במקום שנגלה 40% בשלב מודר, נעלה ל-50-60%. ואז התמותה תרד לעשרות אחוזים. אולי גם נזכיר, פרופסור קוטן, שגם ראש הממשלה עבר את הבדיקה הזאת, וגם אצלו הם לא טועים, הסירו פוליפים ו... לא ניכנס לצנעת הפרט, אבל... לא, זה לא צנעת הפרט, זה פורסם, בראש הממשלה אין צנעת פרט, זה מידע שהציבור מקבל ויודע, ואנחנו ככלי תקשורת אפילו מקבלים את המידע הזה לפרסם. אז גם ראש הממשלה עשה את הבדיקה הזאת, צריך לומר. תודה רבה, פרופסור אברהם קוטן, כן, תודה לך. בהחלט חשוב, תודה, חשוב לומר, דרור, את העניינים האלה. אני מסתכל על עצמי, וטמבל, מה אני אגיד לך? מפחד. כן, בוא, אז אתה חושב שעכשיו... מפחד מרופא שיניים, מפחד מחיסונים. אני עושה, כן, אבל מפחד מבדיקות כאלה ואחרות. אני כבר בגיל ש... ברוך השם מרגיש טוב, אתה יודע, מרגיש מצוין, אבל אתה אף פעם לא יודע מה הקדוש ברוך הוא בישל לך בפנים, ואתה יודע, והרופאה שלי כבר... 3 שנים חופרת לי, לך תעשית הבדיקה, ואני בינתיים שרב. אולי השיחה איתו תעזור לך, אבל חשוב שאנחנו פה מעלים את זה, שאנשים ישמעו, ותשמע, אם הצלנו נפש בישראל בעקבות הבדיקה הזאת, אשרינו. וצריך לומר שזו בדיקה שאתה נכנס אליה בהרדמה מלאה, כן? אתה לא אמור להרגיש שום דבר, אתה לא מרגיש שום דבר, ואם מצאו, אתה כבר יוצא מהבדיקה הזאת אחרי הטיפול. זה לא שאתה צריך לחזור אחר כך לאיזה ניתוח או משהו. כלום. זה בדיקה שמחדירים, זה, ובודקים. טוב, יאללה, עזוב. עזוב, אני מעדיף עכשיו לצאת להפסקה ולהתארגד על המשך התוכנית אחר כך, אבל שמע, היה חשוב לדבר על זה, חודש מודעות מאי הגס, ואני יודע, אני יודע גם מקופות החולים, ואני יודע גם אנשים שעוסקים בתחום הזה, שיש כמעט, אתה יודע מה, אני לא רוצה לומר אפס, אבל כמעט אין מודעות בכלל. קצת איבדנו כיוון בגלל השנה האחרונה, אם רק קורונה, יש עוד בעיות בחיים מלבד קורונה. כן, אלה בעיות רגילות שקיימות כל החיים. בדיוק, אז גיל מסוים אתה מגיע, אתה חייב להיבדק. נכון, אז אם אפשר למנוע את זה בהיבדקות, עדיף את הסבל הזה של הבדיקה, מה שחליל הסבל יותר גרוע. ואם דרור, הצלחנו להציל נפש אחת בישראל, ששלחנו אותו... אילו, הצלנו עולם ומלואו. כן. אולי תציל אותי. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקות קצרה, מיד אנחנו נמשיך עם עוד כמה וכמה נושאים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, אנחנו רוצים להתעדכן בנושא הקורונה, מספרים, מצבים, מקדם ההדבקה. בוקר טוב הלל ביטון רוזן. בוקר טוב הלל. הלל. בוקר טוב, עכשיו שומעים אותך. אז אנחנו רוצים להתעדכן בנתונים של הקורונה הבוקר, מצבנו, תעשה לנו סדר. כן, אז כפי שאמרת, באמת מקדם ההדבקה הבוקר חוצה את רף האחד, מה שלמעשה אומר לנו שהמגפה נמצאת בסטטוס של התפשטות לאחר מספר שבועות בהן היא הייתה במגמת בלימה. הנתון הזה הוא נתון מדאיג, משום שהפרות הנחיות מהימים האחרונים עדיין לא רואים את אותותיהם בשטח. יותר מכך, אנחנו יכולים לדווח על עלייה של 74% במספר התלמידים המבודדים, וזה קורה בתוך שבוע בלבד, כמו כן גם עלייה של 50% במספר עובדי ההוראה המבודדים. ואני מזכיר שרק אתמול הממשלה הציבה את חזרתם של תלמידי ישראל ללימודים כיעד מספר אחד. היום בשעה 2 הממשלה תתכנס, ולמעשה היא תצטרך להכריע מתי זה יקרה. כן, אבל משרד הבריאות הבנתי שטוענים שזה לא נסע איתם בתיאום, נכון? בתיאום איתם. בדיוק, וזה משהו שגם חשוב להגיד, משרד הבריאות אומרים שלא נעשה בתיאום איתנו, גם אתמול בהצהרה, שר הבריאות כמובן לא השתתף, והם אומרים שהדבר הזה יכול לייצר
עוד איזושהי קפיצה בתחלואה, ולהבנתי הם לא ימליצו לפתוח את כיתות זין עד י' ביום ראשון הקרוב, ויתרה מכך גם להשרות את שאר ההגבלות אותם מתכננים להסיר בשביעי למרץ יום ראשון הקרוב בועל. רגע, הלל, אבל מה זה לא התקבל בתיאום משרד הבריאות? הרי הפתיחה וכל ה... בין אם זה מערכת החינוך או מסחר וכל הדברים האלה, צריכים לעבור בהחלטת ממשלה. כלומר, נכון, שר הבריאות, שר החינוך, חייבים להיות מעורבים בזה, בין אם הם ירצו ובין אם לא. ואם רואים שמקדם ההדבקה עלה, לאחר שהיינו בפחות מאחד ועלה לאחד, אחד זה אומר שאדם מדביק אדם אחר, ואנחנו למעשה מכפילים את התחלואה, למה בכלל יש דיבור על פתיחה של עוד כיתות במערכת החינוך, כל להגיד, רגע, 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 החזרנו קצת, ראינו שזה עלה, בוא נוריד. איפה ההיגיון? נכון מאוד. אז כפי שאתה באמת אומר, היום בשעה 14:00 תתכנס ישיבת ממשלה, ומשרד הבריאות אומרים משהו שהוא מאוד דומה למה שמשרד החינוך אמר בשבועות האחרונים. את העמדה שלנו אנחנו נעביר למי שצריך, אבל חשוב שתדעו, בין אם זה לפרוטוקול בלבד, שאנחנו מתנגדים למהלך אותו כרגע רוב הממשלה רוצה לקדם. מבחינת המספרים יש איזשהו שינוי כרגע בתפיסה, מכיוון שהרבה מאוד מהאוכלוסייה הבוגרת התחסנה, אז יש איזושהי תקווה שגם המספרים ימשיכו לעלות, כפי שאנחנו אומרים הבוקר, על עלייה של 74% במבודדים ועלייה במקדם ההדבקה, שאם התחלואה בעיקר תתרכז בקרב האוכלוסייה הצעירה, זאת תהיה תחלואה שיהיה אפשר להתמודד איתה. אבל יחד עם זאת אנחנו יכולים גם לדווח שיש כרגע מעל ל-50 ילדים חולים במצב קשה. זאת אומרת, ילדים זה מתחת לגיל 18 שמאושפזים, וכרגע בבתי החולים נערכים להגדיל את מחלקות הילדים, ואנחנו יכולים גם להגיד שהרבה מהם הם נמצאים במצב קריטי, חלקם מחוברים למכונת האקמו, והדבר הזה הוא מדאיג ללא ספק. כן, מדאיג ללא ספק. אלה נתוני הקורונה לבוקר הזה, בתקווה שניצא מזה כמה שיותר מהר. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה לך. על הדברים האלה. אנחנו נצא לעוד הפסקה קצרה במיד. נשוב. בוקר טוב, ישראל. חזרנו, מצטרף אלינו עכשיו עורך דין אילן ציון. מי שפעל רבות בנושא גדר ההפרדה, אולי קודם כל אילן, קודם כל בוקר טוב. בוקר טוב אילן. בוקר טוב בועד, בוקר טוב דרור. בוקר טוב, אולי קודם כל תעשה לנו קצת סדר לגבי גדר ההפרדה, מה חסר, מה אין, מה יש, בלי קשר. רגע בועז, גדר הביטחון, לא הפרדה, הפרדה זה כאילו סוג של אפרטהייד. אתה יודע, גם אני כל פעם אמר, אני כל הזמן הייתי ככה בשידורים שלי אומר שצריך להגיד גדר הביטחון ולא ההפרדה, והיום אני אומר לך, מה אכפת לי מה הם אומרים? אוקיי, יאללה, מה אכפת לי שקפצו כולם. כל הכבוד על ההבחנה אני חייב להגיד לכם, כי מלכתחילה, אגב, בהתחלה, בשנת 2001, אני קראתי לגדר ההפרדה הביטחונית, ובאמת היה באמת סיפור של איך מבחינת בינלאומית להתאפס וכו'. בסופו של דבר הממשלה, כשהיא הוקמה ב-2003, החליטה לקרוא לגדר הביטחון, וזה נכון, הכוונה היא בעצם הפרדה על בסיס ביטחוני. תסכים איתי אילן שזה בדיוק הבעיה, איך זה יתאפס בחוץ, בגלל זה אמרתי מה אכפת לי כבר, כאילו, איך יתאפס בחוץ, כל דבר אנחנו צריכים איזה, כן, להסביר. אבל יש לנו בעיה אחרת עם הגדר הזו, אני קורא לגדר הפרדה כדי שכולם ידעו מה מדובר, אבל זה גדר הביטחון, זה נכון. הבעיה המרכזית היא שיש איזשהו מין, יש תופעה פשוט מדהימה לגבי הגדר הזו. הגדר הזו מלאת פרצות. זה לא עוזר שום דבר, לא עוזרות פניות, לא עוזרים תוכניות ושידורים, ויש למעשה איזו מין הסכמה בשתיקה של הממשלה, שעשרות אלפי פלסטינים עוברים להם דרך הפרצות האלה בגדר ונכנסים לשוק העבודה הישראלי. אנחנו רואים אפילו תופעות מטורפות, רואים ממש מיניבוסים, אוטובוסים, מחכים להם ממש ליד הפרצות האלה, רואים שם כל מיני גזלנים כאלה שמוכרים דברים. זאת אומרת, זה ממש הפך לאיזושהי נורמה כזו, ומדובר, אני מזכיר לכם, באותם אנשים, אותה קבוצת אנשים שביצעה את הפיגועים, פיגועי התאבדות בשנים 2001-2003. אז זה דבר שהוא פשוט חמור, והוא נובע מאיזה מין, לדעתי, כן? איזושהי הסכמה כזו בין כל מיני גורמים, בואו לא נסגור את הפרצות, בואו ניתן להם לעבור ויהיה בסדר. אוקיי? זה דבר ראשון. דבר נוסף שצריך להבין מההקשר הזה, זה איך יכול להיות שאין פיגועים למרות שיש פרצות בגדר. אנשים אומרים, רגע, אם יש פרצות בגדר, אז לא צריך את הגדר כנראה, הנה, עובדה אין פיגועים. האמת היא שזה מאוד מתאה.
הגדר עוצרת את הפיגועים לא בגלל שהיא אטומה לחלוטין, היא עוצרת את הפיגועים בגלל שברגע שהיא עמדה להיסגר, הפלסטינים קיבלו הכרעה, מה שנקרא אסטרטגית, בוא לא נעביר יותר פיגועים דרך הגדר, כי אם נעביר פיגועים דרך הגדר יסגרו אותה, ואז אנחנו נהיה בסיטואציה שהיא באמת עושה לנו נזק טריטוריאלי, גם לא נוכל להשפיע יותר לישראל, אנחנו יש לנו הרבה יותר אפקט, על ידי שאנחנו מעבירים פלסטינים מתוך ישראל. איזה אפקט? תן לכם דוגמה. הרבה מאוד מהשבחים האלה נשארים בישראל, חלקם אפילו איכשהו מתחילים, ממש כמו מסתננים, כן? הם נכנסים, משנים את המאזן הדמוגרפי. חלקם מעבירים נשק פנימה לחברה הערבית בישראל. יש קשר בין החברה הפלסטינית לחברה הערבית בישראל. כל הדברים האלה זה דברים שמאוד מאוד חשובים לפלסטינים, ולכן יש להם אינטרס אסטרטגי בזה שהגדר הזו לא תסגר בשום אופן. כל הדברים האלה הם דברים מאוד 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 חמורים, אף אחד לא מדבר על זה, ואני מאוד מקווה שהחברה הישראלית תתחיל לשים לב לזה, כי אנחנו, יש לנו כבר מספר פיגועים, אסתר אורגן, זיכרונה לברכה, נרצחה ממחבל שכן עבר דרך הגדר, היה פיגוע בסגולה, אתם זוכרים בצומת סגולה, ואני מודיע לכם... כן, לא חסר, לא חסר. כן, ואני מודיע לכם, תקשיבו טוב, אם הם ירצו, אם הפלסטינים ירצו לפוצץ פה מסעדות ואוטובוסים, זה אפשר לעשות זה מחר בבוקר. זה רק החלטה שלהם. כן, הערבים, לא הפלסטינים, בואו נדייק. כן, אתה מסכים איתי בעניין הזה. אני רוצה לשאול אותך למערכת המשפט שאשכרה מפריעה לאכוף את חוקי הקורונה. אתה יודע מה, מה שאתה אומר עכשיו, אני רוצה להיכנס רגע לנקודה הזו, כי נקודה כל כך חשובה שלא מדברים עליה. הנקודה היא, תשימו לב, יש איזה מין תחושה פה, כן? של איזה מין הנחה כזה, נכון? תשימו לב, כאילו אי אפשר לאכוף פה שום דבר, המשטרה לא מסוגלת לאכוף, יש פה איזה מין קפיין כזה של נגד ההתחסנות פתאום, נכון? ויש ממש הפרות מאורגנות, אפשר לראות שאפילו ראשי ערים עושים את זה במגזר החרדי, וכאילו לא ברור איך זה קורה. אז אני עכשיו הולך להגיד לכם איך זה קורה. מי שעומד מאחרי כל מה שאנחנו רואים כאן, ואני אומר את זה פעם אחר פעם, זה לא הממשלה, זה לא אוזלת ידה של הממשלה. פשוט הממשלה לא יכולה למשול, היא לא מושלת בכלל, זה דבר שצריך להבין. מי שמושל פה בצורה מוחלטת, זו מערכת המשפט. אני אומר את זה פעם אחר פעם. למרות שאנחנו מתעסקים בבחירות כל הזמן, וכולם הולכים להצביע וחושבים שהם באמת משפיעים, הם לא באמת משפיעים. אוקיי? בואו ניתן לכם רק לשם המחשת דוגמה. מערכת המשפט פתאום הצהירה, כן, שומעים פתאום בתקשורת, שיש בעייתיות עם חוקים שיפטרו אנשים מעבודה אם הם לא מתחסנים, או שיש בעתיות עם חוקים שאוסרים עליהם כניסה של הלא מתחסנים לכל מיני מקומות. עכשיו, איפה אנחנו שומעים את זה? אנחנו שומעים את זה בתקשורת, כאילו איזה כתב אומר את זה, כתב משפט כלשהו, או פתאום אתם שומעים בערוץ 12, 13, לא חשוב מישהו אומר את זה. מאיפה זה בא, הדברים האלה? אלה הם באים מהפרקליטות, מהיועץ המשפטי לממשלה. זאת אומרת, מה שקורה כאן בישראל, שאנחנו שומעים בתקשורת, מה מערכת המשפט תסכים להעביר כחקיקה. זה לא נתפס, אין כזה דבר בעולם, אוקיי? מי שאמור להחליט, הריבון, זה הממשלה, והיא אמורה להחליט אם יש זכות להתחסן, אין זכות להתחסן, יש זכות לאכוף, אין זכות... זה לא החלטה של מערכת המשפט, אוקיי? אצלנו, הדברים מתבצעים הפוך. הם ימציאו למשל את הזכות... אילן, דיברנו על זה מקודם, בועז ואני, על כך שדיברנו על אוסטרליה, על ניו זילנד, אז אמרנו שאחד הדברים המשמעותיים, המשתנה המשמעותי במשוואה הזאת, זה שלהם אין את מנדלבליט ואין להם את יפעת שאשא ביטון וכל אלה שתוקעים מקלות בגלגלים. אבל מבחינת העניין החוקתי, תראה, לחייב אנשים להתחסן, אני לא יודע אם המדינה יכולה לחייב, כי בכל זאת זה משהו שקשור לזכות פרט מאוד מאוד משמעותית. אבל, שנייה רגע, תן לי רק לסיים, אילן. אבל, מהצד השני, בהחלט יכולה לתת תמריצים לאלה שכן, כמו להיכנס למקומות ציבוריים, למי שכן התחסן, כמו להגיע למשל, נגיד, לצורך העניין, מורים שיחזרו לעבוד, רק בתנאי שהם באים ללמד פרונטלי, לאחר שקיבלו חיסונים. תמריצים חיוביים, כן, זה בהחלט יכולה. האם יש איזה משהו חוקתי שהיועץ המשפטי יכול להגיד שזה לא ככה? בוא אני אענה לך. קודם כל, היועץ המשפטי לממשלה יכול להחליט מחר בבוקר מה שהוא רוצה. בוא נתחיל עם זה. הוא המושל האמיתי פה, אוקיי? זה א'. נכון. לחלק השני של השאלה שלך, אין כזה דבר חוקתי בכלל. אלה המצאות ששומעים בתקשורת. אין זכות בכלל לא להתחסן, ולמעשה לפי החוק בישראל אפשר לתפוס בן אדם ברחוב, לתפוס אותו בכוח ולהכניס לו גם זריקה אם צריך במצבים מסוימים. נתת דוגמה למשל, יש נגיפים שבעולם שגורמים לתמותה של 50% ו-75%. אוקיי? בחוק הישראלי אפשר, כמו בכל המדינות, מצבים כאלה להכריח אנשים להתחסן פיזית, אוקיי? לא אומר שצריך לעשות את זה, כן? זה קיים בחוק. לכן השקר הזה שמפיצים בתקשורת שאי אפשר לחוף הוא שקרי. עכשיו, ודאי וודאי לגבי כל ההקלות. ואני אתן עכשיו דוגמה, דרור,
אתה אמרת דברים מאוד נכונים, אבל תשים לב דוגמה מאוד מעניינת. לפני מספר שנים היה סיפור עם חיסון החצבת. חצבת זו מחלת ילדים, אוקיי? ששיעור התמותה שלה הוא על 1,000 אנשים בערך 3, אוקיי? רק לשם המחשה בקורונה, על 1,000 אנשים מתים בין 10-40 איש, אוקיי? בחצבת, הממשלה, חרדים מסוימים, בגלל ביחוד במגזר החרדי, הייתה התנגדות לחסן את הילדים. אז הממשלה העבירה איזשהו תיקון לחוק, בחוק ההסדרים, שקבע שיפחיתו להם את הקצבאות, אוקיי? בצורה משמעותית אם לא חסנים את הילדים. חלק מהאנשים הגיעו לפת לחם בגלל ההפחתה הזו. זה הגיע לבג"ץ. ובכן בג"ץ, שופטינו הגדולים בבג"ץ ישבו על זה, והסבירו בהתפתלויות כאלה ואחרות שזה נורא נורא צודק, תקשיב, לגזול את הקצבאות של ילדים של החרדים, בייחוד חרדים, מאחר שהם לא מחסנים את הילדים שלהם. נו, אז איך זה יכול להיות שעכשיו פתאום מספרים לכולנו שאי אפשר לפטר אף אחד, אי אפשר לעשות לו... אבל אילן, התשובה בגוף השאלה, כי אז היה מדובר בחרדים, והפעם לא מדובר בחרדים. בדיוק, ואני אוסיף ואומר לך יותר מזה. אם היה עכשיו שלטון שמאל, היית רואה בכלל התנהלות אחרת של מערכת המשפט. אני אומר פה דברים שהם מאוד חמורים, אבל מאוד מדויקים. מערכת המשפט היא פוליטית לחלוטין. היא גם לא רק מערכת משפטית, היא כבר מזמן הפכה להנהגה חברתית. תזכרו תמיד שמערכת המשפט לא מדברת כבר רק בחוקים בישראל. היא מאותתת דרך התקשורת לציבור שלה. אני עכשיו למשל שומע אתמול שאומנים שהתחילו לצאת לעשות הופעות, אפילו אמני שמאל קיצוני כאלה, כן? התחילו לקבל איומים מהאנשים שלהם שרוצים לבוא לחוק, איך הם מעזים להפלות את הלא מתחסנים, אוקיי? ומסתבר, אני קורא מהתגובות, שזה בערך אותם אנשים של הרק לא ביבי. הרק לא ביבי, יש התאמה מאוד גבוהה בין הרק לא ביבי הזה, לבין הסיפור הזה עם הזכות כביכול להתחסנות. הכל מקפל את הגיבוי שלו ממערכת המשפט, שמורכבת בעצם מבג"ץ ומתחתיו היועץ המשפטי לממשלה, בדיוק כמו שאתה אמרת, דרור. פשוט שמים מקלות בגרגלים פה כל הזמן, זה הכל. כן, תראה, אני לא קונה את העניין הזה של להפלות. תראה, זה לא עניין של פה, של אפליה, כי גם יש פה איזה משהו שנקרא שונות רלוונטית. זאת אומרת, יש קשר בין האפליה לבין הסיבה. אוקיי? בוא, זה כמו להגיד, אתה יודע, שמי שאין לו רישיון נהיגה לא יכול לנהוג, אז אני מפלה את אלה שאין להם רישיון. לא, יש צורך מסוים. או אתה לא יכול להיות עורך דין אם לא עברת לבחינת לשכת עורכי הדין, אז מה, מי שלא עבר את הבחינה הזו מופלה, כי הוא לא יכול להיות עורך דין, פוגע לו בחופש העיסוק? לא. זו לא התשובה. אותו דבר פה. אמרתי, לדחוף מחט בכוח לאנשים זה אולי קצת יותר בעיה, אבל להטיל סנקציות או לתת תמריצים חיוביים, הממשלה בהחלט יכולה, ואני מסכים עם כל הנחות היסוד שלך לגבי מי שמנהל, היא צריכה ויכולה. אני מסכים לגבי כל הנחות היסוד שלך. תזכור, יכולה. בוא נעשה סדר. היכולה זה לא יכולה. לא, אילן, סליחה, היא יכולה. אם היא תוותר ללא קרב, אז היא באמת צריכה לשים את המפתחות. דיברנו מקודם בשעה הראשונה עם חבר כנסת מהליכוד, זה בדיוק הדברים שאמרנו לו. כל עוד הם ימשיכו להרכין ראש, מערכת המשפט תמשיך לגלוש למקומות שהיא לא צריכה לגלוש. אם היא תבוא ויגיד, כמו שדיברנו על ועדת החריגים בו, אז עם כל הכבוד למנדלבליט, אין לו מה לחפש שם, ובזה זה נגמר, והממשלה יכולה להמשיך את זה. תענוג לקשיב יש לכם, תמשיכו, כן, אילן. כן, לא, אני קודם כל מסכים לחלוטין עם מה שדרור אומר. אני חושב שהרכנת הראש הזו היא בדיוק מה שמקנה את הכוח למערכת המשפט, אבל זה אחת הבעיות היא גם שזה דבר שקיבל איזשהו צבע כאילו מפלגתי או משהו. אני טוען שזה דבר שצריך לעניין כל אדם בישראל, גם אם מצביע למרץ מבחינתי או מפלגת העבודה, זה לא קשור בכלל. זה שמערכת המשפט השתלטה, אנחנו כולנו נשלם תשלום אדיר על הדבר הזה, אנחנו רואים את זה בכל המקומות, לאורך כל החזית. ברוב היהודי שאנחנו הולכים לאבד אותו, בערבובי אוכלוסיות, במחלות, בשבחים, בכל נושא ונושא, תקשיבו, והאנרכיה הזאת תלך ותגבר. עכשיו, אם יעלה, אנחנו לא יודעים מה יקרה בקצת הבחירות, אבל אם יעלה פתאום שלטון אחר פה, הציבור פתאום מתחיל להבין, לראות פתאום, יראה, שבכלל זה לא קשור לאיזה שלטון יושב פה. יש פה בעיה, זה לא בעיית משילות, זה בעיית השתלטות, בעיה של הפיכה, של קבוצה של אנשים מאוד מסוכנת, שלמעשה השתלטה על מערכת המשפט. הם אמנם מופיעים לנו עם גלימות וגם שופטים בין היתר, אבל הם עדיין קבוצה מאוד מסוכנת, וכל המפלגות, כל האזרחים, כולם צריכים להירתם. זו המטרה הראשונה, המטרה הראשונה שכולנו צריכה להיות, השתחררות מהעול הזה, מהשלטון הזה. אילן, השמאל לא יצא נגד המערכת הזאת, כי המערכת הזאת משרתת את האג'נדה שלו. אתה יודע מתי היית יצא נגד המערכת? כשבן גביר יהיה יועץ משפטי לממשלה, כשהשר אוחנה יהיה שר המשפטים, כשפרקליט המדינה יהיה איש עם כיפה על הראש, רק אז הם יצאו נגד זה. זה בדיוק מה שקורה אגב בגלי צהל. פתאום ברדוגו, אז פתאום רוצים לסגור את גלי צהל. זה, סלח לי, כל הטענות האלה, מה חברה רק לממשלות הימין לדורותיהן. אני מקווה שלאחר הבחירות האלה יבוא לציון גואל. תראה,
כן. יבוא לציון גואל, זה נשמע... ציון גואל. כן, כן. אילן ציון. טוב, תשמע, בשורה התחתונה צריך לומר שהכל סביב מערכת המשפט, הכל, כל נקודה שלא ניגע בה, כל דבר שלא נדבר עליו, בריאותי, תחבורתי, לא יודע מה, חינוך, כל דבר, בחירות, פוליטיקה, כל דבר שלא ניגע בו, אנחנו נחזור לבית המשפט. נחזור לאלה שבאמת מחליטים כאן מה קורה, ועד שלא יהיה כאן שינוי מהותי, קראתי למשל את התוכנית של שמחה רוטמן, חשובה מאוד. חשוב ליישם את זה, ללכת ולטפל בנושא הזה של בית המשפט. אחרת, אילן, אנחנו... אפשר יהיה לסגור את הבסטה מהר מאוד. נכון מאוד. טוב, תודה רבה לך. תודה, אילן. תודה רבה לכם. אגב, אפשר נהל אתך מסע ומתן בדקה שנותרה לנו? על מה שאתה רוצה. מה אתה עושה הערב ב-10? אתה רוצה לבוא לאולפן הפתוח? תראה, הוא מסתכל ביומן עכשיו. זה עוד לא קרה בשידור חי. אתה חק אותו לפינה. ודאי, כן, כן. תרשום לך 10 קריאטטה, יאללה, ניפגש. זהו חברים, עד כאן בוקר טוב ישראל שלנו. אחרינו, ארץ צדוק, ימי שני עכשיו, במקום מני, ארץ צדוק, אחלה תוכנית מחכה לכם. תסביר למה? תסביר למה? כי יש לטמה ביום רביעי, ומני אסג עובד על לטמה עכשיו בירושלים. דרור קפח, תודה רבה, תודה רבה גם לכם, המשך צפייה מהנה, ויום מקסים, ביי ביי.